היי לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו מאוד שמחים שהצטרפתם אלינו לעוד יום של הרצאות באמת מעניינות ומרתקות. אני רוצה להודות באמת לכולם שהגיעו ומקדישים את הזמן הזה לקידום זכויות בעלי חיים ויכולות ההסברה שלו לקידום בעלי החיים. בתור השגרירים של עולם הטבעונות, אנחנו בויגן פרנדלי מרגישים שאנחנו חייבים לוודא שאנחנו עושים את העבודה הטובה ביותר בשביל לקדם את בעלי החיים, וזה באמת חשוב. אנחנו כאן בשביל לשתף בידע שלנו וכדי ללמד אתכם כמה שאפשר. היום עומר גינצבורג יעביר את ההרצאה הראשונה בנושא סקירת המשקים התעשייתיים מן החי, ומיד לאחר מכן יעלה חן כהן להרצאה טבעונות אפקטיבית למענם ולמענן. עכשיו, משהו שהוא יחסית חשוב, כי הרבה אנשים שואלים אם אפשר לקבל את ההקלטות של ההרצאות, אז אנחנו מקליטים את ההרצאות, אל תדאגו. אנחנו נשלח לכולם במייל בתחילת שבוע הבא את הלינקים ליוטיוב כדי שתוכלו לראות ולעשות חזרות וכזה להבין שאתם באמת מבינים את החומר. אני כן אשמח שתישארו על מיוט לאורך כל ההרצאות, אלא אם כן המרצה באמת מבקש מכם להוריד כדי לשאול שאלות. ובנוסף, אתם באמת יכולים לדבר בצ'אט ולשאול שאלות והוא יתייחס לזה באמצע או בסיום. אז אני ממש שמחה להציג את עומר גינצבורג להרצאה הראשונה. תהנו. אהלן. טוב, שלום לכולם. אז לי, כמו שהצגתי, קוראים עומר, וברוכים הבאים. אנחנו הולכים לדבר בשעה הקרובה על בעלי החיים במשקים. בעצם אולי המוטיבציה של, אני מניח, רובכם, לבוא ולרצות לקדם טבעונות, ואנחנו בעצם נדבר על המציאות של בעלי החיים במשקים בימינו, שזה משהו שהוא לפעמים, כמובן, לא נעים לשמוע אותו, ואני מאוד, קודם כל מעריך את זה שאתם באים ורוצים לדעת את זה, ואני מתנצל מראש שהמידע שאני אציג יהיה בחלקו לא נעים, גם התמונות שאני אראה, אבל כיוון שאנחנו כולנו פה בעצם מגיעים כבר עם מודעות, אני לא בחרתי לכל נושא את התמונות דווקא הכי מזעזעות. אני אשתדל מדי פעם להזהיר אם תהיה תמונה קשה, אבל אולי לא תמיד אני אזכור. בכל אופן, דבר נוסף שאני כבר אגיד בהתחלה, זה שמן הסתם חלקכם בטח מכירים חלק מהנושאים שאני הולך לדבר עליהם. המטרה פה היא באמת ליישר איזשהו קו, עובדות שכדאי לדעת כשרוצים בעצם לגשת ולהסביר לאנשים אחרים על מה שקורה לבעלי החיים. אז נתחיל. כן, חצים לא עובדים, אבל לא נורא, אני יכול לרדת ככה. אוקיי, אז אנחנו בעצם נתחיל מלדבר בעצם על קודם כל איפה נפגעים בעלי חיים, ובהקשר הזה אנחנו יכולים לראות שבדרך כלל כשאנחנו מדברים על בעלי החיים, הרבה פעמים קופצים לנו לראש עגלים, יונקים, למשל במשלוחים החיים ובמקומות תעשיית החלב ודברים כאלה, אבל אם אנחנו מסתכלים מבחינה מספרית, יש בעצם כל שנה בישראל, יש בעצם כל שנה 350 מיליון בעלי חיים בהערכה, שמגודלים ונשחטים בשביל הצרכן הישראלי. בכוונה אומר בשביל הצרכן הישראלי, כי לא כולם חיים את כל החיים שלהם בישראל, או בעצם חלקם גם מומתים בחול ונשלחים לפה, אנחנו ניתן לזה דוגמאות, ומתוך אותם 350 מיליון, פחות או יותר בעלי חיים, אנחנו רואים שהרוב בעצם הם תרנגולים שמגודלים בתעשיית הבשר ודגים. והחלקים היותר קטנים, זה, ושוב, כמובן שכל נפש היא עולם מלואו, אבל מבחינת הפרופורציות, אנחנו רואים שתרנגולות בתעשיית הביצים, וכל היונקים, פרות, כבשים, עזים, חזירים וכולי, בעצם הם אולי החלק הכי קטן מבחינה מספרית. ואני אתחיל בעצם מתעשיית העוף, כי באמת היא תעשייה הכי גדולה, במיוחד בישראל, שהיא בעצם הצרכנית הגדולה בעולם של בשר עוף, וביחס כמובן לאוכלוסייה. ובהקשר הזה, בעצם, נבין לי שנייה בעצם מהי התעשייה הזאת. אז קודם כל, אם נדבר שנייה באופן מאוד עקרוני, אני מניח שבהרצאה של עדית רומנו, אני לא יודע אם כבר הייתה,
אתמול, אז בטח קצת סיפרה לכם, אני לא ארחיב על זה, אבל באופן עקרוני, חשוב לזכור שלבעלי חיים שיכולים להתעופף למרחקים קצרים או לענפים של עצים, הם אוהבים לעשות דברים כמו מבט וחול כדי להתנקות, בעלי חיים גם אינטליגנטיים, כפי שמתברר בעוד ועוד מחקרים בעשורים האחרונים. ומבחינת מה שקורה בתעשייה בעצם, יש שתי תעשיות שהן בעצם נפרדות, תעשיית הבשר ותעשיית הביצים. שבתעשיית הבשר בעצם, זה דברים שבעצם קרו באופן מאוד מואץ במאה האחרונה, הם התחילו עוד לפני, אבל במאה ה-20 הם ממש, כאילו, ממש תפסו איזו מהירות מאוד גדולה, במיוחד מאזור שנות ה-40, כשבעצם התחילו לגדל בשביל בשר אפרוחים, זאת אומרת, תרנגולים שעברו איזשהו עיוות גנטי כדי שהחזה שלהם יהיה כמה שיותר גדול. חזה שזה החלק שבעצם נמכר הכי הרבה בתעשיות. ואני רואה ששאלו אותי אם הנתונים הם פר שנה, אז כן. כל מה שאמרתי זה לכל שנה. עכשיו, בעצם מבחינת תעשיית הביצים, היא בעצם תעשייה נפרדת שבה תרנגולות מגודלות בשביל שגם עיוותו את הגוף שלהם כדי להטיל כמה שיותר ביצים, ולכן אלה בעצם שני מינים שונים, המינים שמנוצלים לתעשיית העוף נקראים פטם, לפי התעשייה, והמינים של תעשיית הביצים זה תרנגולות מטילות, אנחנו נדבר עליהם עוד מעט. ובאמת אני אסביר קצת על הנושא הזה של העיוות הגנטי. בעצם מה שאנחנו רואים מצד ימין זה אפרוח, כמו שהוא אמור לראות במצב הטבעי, עד היום אפשר למצוא מינים כאלה בכל מיני מקומות, אנשים שמגדלים כבר דורי דורות בחצר, אפרוחים שבעצם לא עברו את התהליך של התעשייה של ה... עכשיו, מה זה בעצם התהליך הזה? אז בעצם התחילו לאורך השנים, וכאמור זה תפס תאוצה במאה הקודמת, רצו בעצם תרנגולים שהחזה שלהם יהיה כמה שיותר גדול, כי זה החלק שבעצם מוכרים ממנו הכי הרבה. אז לקחו תרנגול, תחשבו שדברים האלה קרו בהרבה מקומות בעולם במקביל, לקחו תרנגול עם חזה גדול, וגמרו לו להזדווג עם תרנגולת עם חזה גדול. לצאצאים שלהם כבר היה חזה קצת יותר גדול משל האחרים. גם מתוכם בחרו את אלה עם החזה הכי גדול, וזיווגו אותם, לאו דווקא עם האחיות שלהם, אבל עם מלהקות קרובות, בעצם גם עם תרנגולות עם חזה גדול, וכשהמשיכו לעשות את הדבר הזה לאורך הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד זמן אגב, זה לאו כל כך הרבה זמן, זה אפילו תהליכים שקרו במשך כמה שנים. אז התרנגולים פשוט, בלי התערבות נוספת, האפרוחים הפכו יותר מהר לתרנגולים עם חזה גדול. ובעצם מה שאנחנו רואים פה בתמונה, זה מצד ימין, ובכוונה כזה היה חשוב לשמור על הפרופורציות בתמונה בין האפרוחים האלה כמו שהם במציאות, מצד ימין זה כאמור אפרוח במצב הטבעי, ומצד שמאל אנחנו רואים אפרוח באותו גיל, בגיל חודש. בגיל חודש ימים, האפרוח מגיע בעצם בגלל העיוותים הגנטיים האלה, בעצם גודל עצום. והגודל הזה, הבעיה הכי גדולה שלו, היא בעצם שהוא מאוד מאוד מכביד עליו. בעצם מה שאנחנו רואים זה אפרוחים שפשוט, שוב כאמור, המטרה של התעשייה זה שהם יגדלו גם כמה שיותר מהר וגם בכמה שפחות מאמץ ולמשקל הכי גדול. ולכן מה שקורה זה שתוך כמה שבועות, אפרוח קטן שבגיל הזה עדיין אמור להסתופף בתוך הנוצות של אמא שלו, בתעשייה הוא בעצם מגיע למצב שהוא קודם כל כמובן מעולם לא פגש את אמא שלו, אבל הוא נולד במדגרה, אבל הוא פשוט עצום מכדי ללכת כמו שצריך, הם בעצם כולם נכים. כל התרנגולים בתעשיית הבשר הם בעצם אפרוחים נכים, והגיל ששוחטים אותו בהם זה גיל משהו כמו חודש ושבוע, חודש ועשרה ימים, זה פחות או יותר הגיל שבו הם נשחטים, והגיל הזה הולך ויורד. כל כמה שנים אנחנו רואים, כשאני התחלתי לפעול למען בעלי חיים, אני חושב היינו אומרים משהו כמו, כאילו אני זוכר שהמידע היה משהו כמו 47 ימים, והיום זה כבר באזור ה-40 ימים. אז כאמור, ומה הבעיה של האפרוחים האלה? זה שבעצם הם מתקשים בהליכה. בגלל שהחזה שלהם כל כך גדול, ואת הרגליים שלהם לא הגדילו, כי בעצם יש להם פחות ערך כלכלי, הם פחות מוכרים את הבשר של הרגליים, לעומת הבשר של החזה, אז הם פשוט מוצאים את עצמם צולעים על רגליים קטנות. כשממילא הגוף של התרנגול הוא כזה שהוא נוטה יותר קדימה, אז בעצם אנחנו רואים שכל הגוף שלו עוד יותר נוטה קדימה כשהחזה הוא כל כך גדול. ואנחנו פשוט רואים אפרוחים שמתקשים לעשות פעולות בסיסיות כמו להגיע למים ולאוכל. כמובן שהרוב,
סטטיסטית, איכשהו שורדים, אבל אנחנו מדברים על, אם אני זוכר, משהו כמו בין 10 ל-20 מיליון אפרוחים, שבכלל, מתוך אותם 200 משהו מיליון אפרוחים שמומתים כל שנה בישראל, בין 10 ל-20 מיליון בכלל מתים עוד לפני השחיטה. הרבה מהם בגלל המחלות שנוצרות, או הקושי שלהם, לפעמים אפילו להגיע למים ולאוכל שגורם להם להתייבש, או גורם לאחרים פשוט לדרוס אותם, כי הם נשארים במקום. חלקם גם מתים במהלך הדרך בשחיטה, בדרך לשחיטה, אנחנו מדבר על זה. וזהו, ובעצם מה שקורה זה שמאוד מהר האפרוחים האלה גדלים, והלול נעשה יותר ויותר צפוף, אז עוד פחות יש להם מקום לזוז ולהסתובב. וככה נראים בעצם הלולים התעשייתיים האלה היום. עכשיו, כל המידע שאני אומר עכשיו על אפרוח, על בעצם בשר אוף רגיל, מה שנקרא, נכון גם לגבי בשר של תרנגולי הודו, רוב הדברים. חוץ מזה ששם הם גדלים, הם מומתים בגיל קצת יותר מאוחר, בגיל כמה חודשים, 4 חודשים בערך. ואז בעצם הגיע השלב שבו הם נלקחים לשחיטה. מה שקורה זה שפשוט באים בוקר אחד או אל אחד, פושטים על הלול, העובדים בעצם עם... כשמטרה היא לעשות את זה כמה שיותר מהר, כי כל זמן, כל דבר בתעשייה בעצם לוקח זמן, ולוקח כסף, זה שולם יותר זמן לעובדים. אז מה שקורה בעצם זה שעושים את זה כמה שיותר מהר, תופסים את האפרוחים מהידיים, מהרגליים, ממה שאפשר, בדרך כלל כמה אפרוחים בכל יד, דוחסים אותם לתוך הכלובים האלה, של המסעית, ובסוף המסעית אותי בעצם נוסעת למשחטה. במשחטה האפרוחים נשארים גם כן לפעמים לילה שלם, לפעמים יום שלם, בתוך הכלובים עד שהם נשחטים. ואז בעצם, צריך להגיד שבעצם מביאים אותם לבית סליחה למשחטה, אז רואים בחלק מהמקרים בעצם אפרוחים שהיה נהוג בעבר להשתמש באיזושהי מכונה, שהיא בעצם, מה שהיא עושה זה שהיא לוקחת את הכלובים שנמצאים במסעית, מטה אותם על הצד והאפרוחים נופלים למטה, ככה בעצם חוסכים מקום. זה מה שחשפנו, זה מה שסליחה, נחשף בזוגלובק לפני בערך 5-6 שנים, רק כך הם טענו שהם הפסיקו להשתמש במכונה הזאת, אבל המשכנו לראות בתחקיר שנעשה שנה אחר כך, עובדים שמשתמשים באלימות כשהם בעצם זורקים את האפרוחים מאחד לשני, וצריך להגיד, העובדים האלה, בבתי המטבחיים ובמשחטות, הם עובדים של שכר מאוד נמוך, גם נעשו מחקרים על זה שזו אחת העבודות הכי מסוכנות והכי קשות, אז אני לא אומר את זה כדי לרחם על מי שהורג בעלי חיים, אבל כן צריך לזכור שהאנשים האלה באמת נמצאים בתנאים בעצמם לא פשוטים, והרבה פעמים פורקים את זה על בעלי החיים שהם שוחטים או מובילים לשחיטה. אז אנחנו רואים פה משהו שהוא סיסטמטי, שהוא קורה שוב ושוב, לתעשייה נוח להגיד שהיה עובד אחד שעשה משהו לא בסדר, אבל זה דברים שחוזרים על עצמם כל פעם שאנחנו מבקרים בבית מטבחיים וחושפים מה שקורה שם. אז עכשיו אני רואה ששאלו אותי, אוקיי, אז כן, ההתערבות הגנטית היא כל כך קשה, שבעצם היא כשלעצמה מייצרת את הנכות הזאת, כמובן שמשתמשים גם באמצעים כמו הורמונים. מישהו אולי בטעות, קשקש על המסך, אני לא יודע, אבל שנייה, אנחנו רגע נטפל באיזשהו, אוקיי, תודה. זה אגב משהו שאת יכולה לעשות מההגדרות של הסקיוריטי למטה. אני רואה שזה חזר. אולי לא צריך. טוב, סליחה על ההפרעה. בכל אופן, אז בעצם מה שאנחנו רואים מעבר לזה, זה מגיעה השחיטה עצמה, והשחיטה עצמה היא כמובן אקט, אני מצטער שוב על התמונות הקשות, מי שגם קשה לו באמת יכול רגע להוריד את ה... רק להקשיב, אבל בעצם מה שקורה זה שתופסים כל תרנגול בנפרד, כשמוצאים אותם מהכלוב ממש בפס השחיטה עצמו, ותופסים בעצם מה שקורה זה שחותכים את הצוואר, בעצם חותכים עורק ראשי. תופסים את התרנגול ככה וחותכים עורק ראשי, אבל הרבה פעמים, זה נכון גם לגבי בעלי חיים אחרים שנשחטים, ממשיכים להרגיש במשך, כי לא, זה לא שקורטים להם את כל הראש בעצם, יש כלי דם מקפים שממשיכים להזרים חמצן למוח, ובעלי חיים לפעמים סובלים, לפעמים זה כמה שניות, לפעמים זה עד דקה, וזה דבר שגם נחשף שוב ושוב בתחקירים שנעשו במקומות האלה.
ובעצם אנחנו רואים, נראה לי שזה די מדבר בעד עצמו, וכאן בעצם עד כה דיברתי על תעשיית העוף, יש עוד הרבה אספקטים שאני לא מספיק לדעת בהם בגלל שהזמן שלנו מאוד קצר, בואו נראה איפה אנחנו בזמנים, אני רואה, בסדר, יופי. אז דיברנו על תעשיית העוף, ונעבור לתעשיית הביצים, שהיא כאמור תעשייה נפרדת, שבה מגדלים תרנגולות כדי שהם יטילו כמה שיותר ביצים, ולכן העיוות הגנטי שנעשה להם הוא עיוות אחר. בעצם בררו לאורך השנים תרנגולות שבעצם מטילות יותר ביצים, והשתמשו בהם בשביל להביא את הלהקות הבאות, ובעצם מה שקורה זה שהיום כל תרנגולת מטילה משהו כמו ביצה ביום. אז תכף ניגע קצת באספקטים של זה ומה זה אומר, ואם נחזור שנייה לתנאים שבהם מגדלים אותם, אז בעצם התרנגולות בתעשיית הביצים, כמו שאנחנו רואים, הם חיות בכלובים, מה שנקרא כלובי סוללה. שאלה כלובים, המילה סוללה מגיעה מזה שיש בעצם שורה ארוכה של כלובים שמחוברים ביניהם, כמו שאנחנו רואים הרבה פעמים זה גם בקומות, וככה בעצם מגדלים 98% פחות או יותר מהתרנגולות בתעשיית הביצים בישראל. אז נחזור שנייה אחורה, איפה זה מתחיל? זה מתחיל במדגרה, שבעצם יש מה שנקרא לולי רבייה, ששם נמצאות תרנגולות שמטילות את הלהקות הבאות שיקחו לכלובים, ומטילות את הביצים, לוקחים את הביצים, שמים אותם באינקובטור, בעצם חדר גדול שמחמם את הביצים במקום התהליך הטבעי שבו תרנגולת דוגרת על הביצה, ואז בעצם בוקעים האפרוחים, ובעצם כל האפרוחים הזכרים אין בהם ערך כלכלי, בגלל שהם לא יכולים להטיל ביצים בעצמם בשביל תעשיית הביצים, והם לא מספיק גדולים, הם לא יגדלו להיות מעוותים גנטית עם חזה עצום בשביל תעשיית העוף, כי ממין שעיוותות גנטית בנפרד, הוא עבר בעצם סוג אחר של ברירה מלאכותית, ובעצם מה שקורה בתעשייה הזאת, זה שכאמור אין צורך בזכרים, ולכן משמידים את כל האפרוחים הזכרים ביום שהם נולדים. בעבר היה נהוג לשים אותם בסקיות ניילון, ולקשור אותם ולתת לאפרוחים למות בתוך הסקיות, אחרי שחשפנו את זה כמה פעמים בטלוויזיה, וזה יצר הרבה אנטי, כאילו התנגדות בקרב אנשים להרג מהסוג הזה, פיתחו שיטה שזורקים את האפרוחים לתוך מכונה שבעצם גורסת אותם, שזה כמובן עדיין מזעזע מאוד, אולי חלק מהם באמת מתים יותר מהר, ולא מחנק אלא מזה שחתכו אותם, אבל גם בתחקירים שנעשו, ראו בעצם אפרוחים שממשיכים לגסוס מתחת למכונת גריסה הזאת, כי זה פספס אותם, כי זה חתך אותם רק קצת, וכולי, וזה דברים שקורים, כאמור, כל הזמן. ועכשיו, אני רואה ששואלים על ביצי חופש, אז אני אגיד על זה כמה מילים עוד מעט. עכשיו, מה שקורה אחר כך בעצם זה שיש את הנקבות. הנקבות כן יזכו במרכאות להישאר בחיים בתעשיית הביצים, ומה שקורה בעצם זה שרוצים, דבר ראשון לחתוך להם את המקור, מה הסיבה שעושים את זה? הסיבה שחותכים להם את המקור היא כי בעצם בתוך הכלובים שהם הגיעו להם אחר כך, יש צפיפות מאוד גדולה, והתרנגולות מתקשות לעמוד באופן ש... יהיה להם אפילו נוח בלי לפגוע בתרנגולת אחרת, הסטרס שזה מייצר גורם להם לתקוף אחת את השנייה, והתקיפה הזאת יכולה ליצור נזקים כלכליים, כשתוקפים תרנגולת יותר מדי, והיא יכולה לדמם ולמות, אז רוצים למנוע את זה, ולכן חותכים להם את המקור, כדי לקחת מהם בעצם את היכולת הזו, והחיתוך הזה נעשה בגיליוטינה כזאת, כמו שאנחנו רואים, בלי אמצעי הרדמה, בלי שום דבר כזה, פשוט חותכים להם אותו, גם ביום שהן נולדות, וגם בוקעות, וגם ביום, וגם בגיל כמה חודשים, בערך 4-5 חודשים לפני שהן נשלחות לתוך הכלובים, לתוך כלובי הסוללה. אז בוא ניקח שאלה. איך יודעים להפריד? יש איזושהי נקודה, אני שוכח אם זה כזה, נראה לי באזור של האוזן, שממששים, וזו בליטה מסוימת שיש אותה רק לזכרים, וככה הם מבדילים. ולגבי טכנולוגיה שתזהו בריאים, אז זה ככה שהיא לא... שמראש יארגו את העובר לפני שהוא נולד, זה באמת משהו שפיתחו, שהתחילו לפתח אותו בשנים האחרונות, בכל מיני מקומות בעולם, כולל בישראל. אין עדיין שימוש כלכלי לזה שאני יודע עליו, עדיין בכל מקום בעולם ממשיכים להרוג את האפרוחים הזכרים, זה לא משהו שעדיין, עד כמה שאני יודע, הצליחו למנוע אותו בשום מקום. בכל אופן,
טוב, בואו נתקדם קצת. אני אחר כך אחזור גם לשאלות שלא עניתי עליהן, וגם תהיה לכם אפשרות לשאול שאלות בכל רם בסוף. אוקיי. אז עכשיו, שוב, לגבי המבנה של הכלוב. בעצם המבנה של הכלוב הוא כזה שגם הרצפה עשויה מסורגים. קודם כל, תרנגולת יש לה פחות או יותר נפח של, כאילו, השטח שהיא יכולה לעמוד עליו זה משהו כמו 20-20 סנטימטר, שזה פחות או יותר כמו, לצורך העניין, נגיד ניקח דף נייר, אז משהו בסגנון הזה, לעמוד עליו כל החיים שלה, זו לא יכולה לפרוס כנפיים או לעמוד זקוף, דברים מאוד בסיסיים של תרנגולת, בטח שלא, נגיד, לעשות אמבטיית חול ולהתנקות, יש להם עדיין צורך לפתוח את הכנפיים שלהם ובעצם להרגיש אפילו שהם קצת מתנקות או קצת פורסות אותם, וכשהם עושות את זה, נתקעות בסורגים של הכלוב, מה שמייצר הרבה פעמים תלישה של נוצות, והאור נחשף, וזה גם משהו שמעביר מחלות. והתרנגולות בעצם עומדות על רצפה שהיא עשויה מסורגי ברזל, כדי שכל השלשת שלהם תיפול למטה, מה שאומר שאין להם רגע אחד שבעצם נוח להם, כי הרגליים שלהם עדיין זה לא משהו ששינו בשום דרך, לא נראה לי שגם הצליחו לשנות את הרגליים, שאמורות לתפוס ענפים או לעמוד על קרקע, על עלים, לא לתפוס סורגים, זה מאוד מאוד לא נוח, וכל החיים צריכות לנסות למצוא שוב דרך לתפוס את הסורגים כל פעם שהן זזות, וזה... הרצפה היא גם באלכסון. הרצפה היא באלכסון למה? כי ברגע שתרנגול מטילה ביצה, בתוך הכלוב מתגלגלת למטה ואוספים אותה מחוץ לכלוב. מה שאומר שכל החיים תרנגולות עומדת על הצד, זה גם משהו מאוד מאוד לא נוח. עכשיו, אם נחזור לעניין של העיוות הגנטי שנעשה להם, אותה ברירה מלאכותית, אז אם אנחנו מסתכלים על המצב בטבע, תרנגולת תטיל בערך 12 ביצים בשנה. זה לא באמת אחת לחודש, כי תרנגולות מטילות בתקופות מסוימות בשנה, ולא כל השנה. מה שקורה בעצם זה שבמהלך השנים שגידלו תרנגולות, הצליחו בדרכים שונות באמת של ברירה מלאכותית, לבחור את התרנגולות שמטילות יותר, לגרום להן להטיל יותר, אבל כל התהליך הזה הואץ מאוד במהלך המאה ה-20, שבעצם היום תרנגולת מטילה כמעט ביצה אחת ליום. ובעצם מה זה אומר בשביל התרנגולת? זה אומר שהיא צריכה בעצם כל יום מחדש לפתוח את פתח ההטלה שלה ולהוציא משם ביצה. זה תהליך שהוא כואב וקשה, ומה שקורה בעצם זה שהפתח הזה לא מספיק להיסגר בכלל באיזשהו שלב בין ביצה לביצה, והרבה פעמים בעצם האיברים הפנים מתחילים לצנוח חוצה דרך הפתח הזה, וככה נוצרים הרבה מאוד גם זיהומים ומחלות וכמובן כאבים מאוד גדולים. דבר נוסף שקורה זה שבגלל שהקליפה של הביצה יש בה סידן, אז בעצם גם בעצם הסידן בעצם בורח מהגוף של הביצה את תוך הקליפה של התרנגולת ומשאיר אותה עם עצמות פחות חזקות. לכן אנחנו רואים הרבה מאוד תרנגולות שהן פשוט קורסות, הן לא מצליחות ללכת יותר. כל פעם שפעילים נכנסו לאיזשהו לול סוללה בשביל לצלם, בשביל לתעד, תמיד רואים תרנגולות שמוטות על הרצפה של הכלוב. שוב, זה לא הרוב, הרוב איכשהו שורדות את השנתיים שהן חיות, אבל המון המון מתות, פשוט כי הן קרסו וכבר לא הצליחו להחזיק את עצמם יותר, וכמובן שאין טיפול וטרינרי משמעותי או קיים בכלל לתרנגולות האלה, לא שווה להם להשקיע, כי זה עניין של פחת, מסתכלים על זה כפחת, זה פשוט משהו שמדלגים עליו, כי הרוב איכשהו שורדות. עכשיו, אני באמת אענה עוד מעט על שאלות שנשאלו על הנושא הזה. ובעצם יש גם תקופה בשנה שהתרנגולות מטילות פחות ביצים, זו תקופה שבה הן משאירות את הנוצות שלהן, ואז בעצם הדרך שבה התעשייה מצאה דרך לזרז את זה, היא להרעיב אותן. גורמים איזשהו שוק לגוף, מרעיבים אותן, לא נותנים להן אוכל בכלל, וגם מעט מאוד מים. ובמשך שבועיים, וגם אחר כך נותנים להם ממש פחות תקופה מסוימת, וזה גורם להם לחזור להטיל ביצים יותר מהר. ובסוף החיים שלהם שולחים אותם בעצם להשמדה. לא, זאת אומרת, הדרך שבה ממיתים אותם, זה לא הבשר שכאמור שאנשים אוכלים, אבל מחשמלים, זה כן משתמשים בבשר הרבה פעמים מה שנקרא מזון לכלבים, כל מיני דברים שפחות אנשים אוכלים, והדרך שבה עושים את זה, זה מביאים מסעית שמגיעה ליד הכלוב, מביאים את התרנגולות אל המסעית הזאת, יש לו בהם כל מיני מכשירי מתכת כאלה שמחשמלים אותם, פשוט מצמידים כמו שאתם רואים מהרגליים, זה מעביר להם זרם חשמלי והן מומתות באופן הזה. אז לפני שאני עובר לתעשיית הדגים, בואו ניקח כל מיני שאלות שנשאלו.
רגע, נראה שאני מצליח לעלות למעלה בצ'אט. דניאל, יש לך מושג איך אני עושה את זה? ככה. מה זה בעצם ביצה למאכל מבחינה ביולוגית? למה היא לא אפרוח? אוקיי, אז בעצם הביצים שאנשים אוכלים הם ביצים לא מופרות. הם ביצים שהתרנגולת מטילה, בעצם קצת, זה לא אותו דבר כמובן, אבל קצת אפשר להקביל את זה למחזור של נשים, של בני אדם, שבעצם זה תהליך של, שקורה אחת לחודש. אז אצל תרנגולות יש גם איזשהו תהליך שבו מטילות ביצים, והביצים האלה יכלו לפרוח אך ורק כשמזריעים אותם. זאת אומרת, במצב הטבעי, אם הם יזדווגו עם תרנגול זכר, במצב בתעשייה, אם יזווגו אותם. בתעשיית הביצים לא מזווגים כמעט בכלל את התרנגולות בתעשייה. התרנגולות האלה שהן חיות שנתיים, ואחרי שנתיים מטילים אותם, לא פוגשות תרנגול זכר וגם לא מזריעים אותם. יש כאמור את הלולים הנפרדים, לולי הרבייה, ששם נולדות התרנגולות שמגיעות לתעשיית הביצים. שם מזריעים אותם עם זרע של תרנגול זכר, בזרעה מלאכותית. אני אסביר קצת יותר על הזרעה מלאכותית עוד מעט בפרק של הפרות, אבל זה עקרונות דומים לתעשיות השונות. למה בעצם לאחר שהתעשיות משתמשות בתרנגולות לצורך ביצים, לא שוחטים אותם? אז אולי שאלו אותי לפני שאמרתי, באמת הבשר שלהם הוא פחות איכותי, במרכאות, מאשר הבשר של התרנגולים בתעשיית העוף, שם יש יותר ממנו, וגם במצב לא טוב, ממש רצוצות לא, זה לא בשר שאנשים שרוצים למכור לאנשים, אולי כזה משהו לוואי בצד, זה לא השניצלים שאנחנו, שאנשים קונים. אז טוב, אני מתקדם ואני אחזור בהמשך, וכאמור אפשר עוד שאלות, אז אנחנו עוברים עכשיו לתעשיית הדגים. כאמור, התעשייה השנייה בגודלה מבחינת כמות האינדיבידואלים שהיא פוגעת בהם כל שנה בישראל. רגע. אוקיי. אז קודם כל צריך רק להגיד, אני לא ארחיב על זה כי אין לנו זמן, אבל באופן כללי חשוב להבין שדגים, הם לא רק שיש קונצנזוס מדעי לגבי זה שהם יכולים לחוש סבל, ואני אומר את זה בגלל שיש הרבה אנשים שיש תפיסה מוטעת לגבי דגים. הם גם בעלי חיים מאוד מורכבים מבחינה קוגניטיבית, יש המון מחקרים על דברים מדהימים שהם יודעים לעשות, יש דגים שמצליחים לזהות את עצמם במראה, שמגלים התנהגות גם של לגוננה לצאצאים שלהם, ובאמת הרבה מאוד דברים מאוד מורכבים, ויש על זה גם, זה גם מופיע בהצהרות בינלאומיות של הכרה בתודעה של בעלי חיים שנכתבו על ידי מדענים, אז זה כמובן נושא להרצאה נפרדת, אבל חשוב באופן כללי להבין את העניין הזה. ואם אנחנו נכנסים בעצם למצב של הדגים שמגודלים בישראל, אז סליחה, שאוכלים בישראל, אז צריך להגיד שבעצם רוב הדגים שאוכלים בישראל הם דגים שלא גודלו בארץ. ואם שנייה נעשה זום אין לדגים שכן מגודלים בארץ, אז רובם גדלים בבריכות דגים, שתכף אני אסביר על זה, וחלק קטן מהם בכלובים בים, שזה דומה רק בתוך הים, וחלק קטן זה מדייג, שגם הדייג הזה כבר לא נעשה בדרכים שאנחנו חושבים עליהם, זה פחות דייג שמתיר חכה, זה גם דייג שהוא יותר מסחרי וקורה בדרכים יותר נרחבות, ורוב הדגים שבעצם נחלים בישראל הם לא מארץ כאמור, אלא מגיעים מחול, שם הרבה פעמים זה כן דייג בדרכים שונות, אבל זה גם דייג מסחרי, ואני אסביר עליו עוד מעט. אז בואו נכנס שנייה למצב של הבריכות בישראל. בעצם אנחנו רואים מתקנים שלפעמים כשמסתכלים עליהם מהצד אפילו תלוי איפה, לפעמים הם יכולים לראות דבר יחסית תמים, אבל כשאנחנו בעצם מסתכלים פנימה, אנחנו רואים דגים שכלואים בצפיפות מאוד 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 חמורה. כשניסו לחשב את זה אצלנו באנימלס פעם, אז זה יצא משהו כמו שהצפיפות היא בערך פי 17,000 מצפיפות של דגים שחיים בנהר או באגם טבעי. אנחנו מדברים על נפח של פחות או יותר כמו בקבוק מים לדג, מבחינת כמה שיש לו לשחות בתוך מצב כזה. וכמובן שזה מייצר הרבה מאוד סטרס וסבל, כשאתה לא ממש יכול לזוז, אבל הדגים האלה הם סובלים גם בהרבה מאוד דברים אחרים, בין השאר מזיהום שנוצר במצב שבו דגים פשוט עושים את ההפרשות שלהם אחד על השני. ויש בעצם עיוות של הרבה מאוד תהליכים טבעיים אצלם, בין השאר כל הנושא של ההטלה. במצב הטבעי יש עונות מסוימות שבהם דגים עושים את כל התהליך של הרבייה,
וכל התהליך הזה הוא לא כלכלי, כי קודם כל לא כלכלי בשביל התעשייה לחכות לזמן שבו הדגים יוכלו, ירצו לעשות את כל תהליך הרבייה, זמנים מסוימים ורוצים את זה לאורך כל השנה. דבר נוסף, יש דגים שפשוט לא מצליחים להתרבות בשבי, לא יכולים לעשות את זה באופן טבעי. אז מה שעושים זה שמוצאים את הדגים, צריך לחשוב, להבין גם שכל רגע שהדג מחוץ למים, זה כמו רגע שבו בן אדם מטביעים אותו. מבחינת התחושה, היא תחושה שבו אתה יוצא ממקום שבו אתה נושם, למקום שבו אתה לא נושם. מחזיקים את הדגות הנקבות במיכלים, מיכלים מבודדים במשך שבועיים, שבהם גם לא נותנים להם, לפני התהליך של האילוץ של ההטלה שלהם, שבו בעצם מרעיבים אותם, כדי שהם לא יוציאו ביחד עם זאת אומרת, כדי שהם לא יצאו הפרשות ביחד עם הדגים שהם מוצאים, זאת אומרת, הדגים לא יצאו מלוכלכים בהפרשות שלהם. אז זה גם כמובן סבל, גם פתאום הכלייה היא גם הרבה יותר חמורה בזמן הזה. ואז בעצם כל התהליך שלה, שבו מוציאים את הביצים מהגוף של הדגה, הוא תהליך שבו, כמו שאתם אפשר לראות קצת בתמונה הזאת, עושים עליה איזשהו סוג של מגבת ולוחצים על הגוף שלה, כדי שהביצים יצאו, כי זה לא יצא באופן אחר. קודם כל נותנים לה איזשהו הורמון כדי להחליט את מה שבמצב הטבעי קורה באיזושהי אינטראקציה עם דג ומין זכר, אבל בשלב זה פשוט צוחטים את הגוף שלה כדי שהביצים יצאו החוצה, זה גם תהליך מאוד כואב ובעצם גם הורס את כל החלק החיצוני של הגוף שלה שאמור להגן עליה, בעצם הורס את כל המרקם של האור, של הצוסים, של מה שיש ממש כמו שם. אז בעצם דיברנו על האילוץ, ועכשיו יש את העניין של בעצם ההרג. מה שקורה, וזה משהו שגם חשפנו לפני שנתיים, פחות או יותר, בחדשות, זה בעצם, אנחנו רואים שיש מין סוג של מכשיר שמכניסים אותו אל תוך הבריכה, שהוא קוראים לו הבורג, הוא שואב את הדגים מתוך הבריכה במין מערבולת כזאת, שולף אותם החוצה אל תוך המסעית שמסיעה אותם למפעל, התהליך הזה כמובן גם מאוד מאוד כואב, והרבה דגים נפצעים במהלכו. כל בעלי החיים בתעשיות המזון זוכים ליחס מחפיר, אבל הדגים זוכים ליחס הכי מחפיר, היחס אליהם הוא הכי פחות כאינדיבידואלים. אפילו לא סופרים אותם כאינדיבידואלים, כשאנחנו מדברים על הכמויות שלהם, מה שאמרנו, מעל 100 מיליון, זה בשנה בישראל, זה דברים שעומדנים לפי המשקל שמתפרסם. לא באמת סופרים את הראשים שלהם, את הנפשות שלהם. עכשיו, מה שקורה בעצם זה שהדגים האלה נכנסים לתוך, מגיעים למפעל, ובמפעל הדרך המקובלת להרוג אותם היא דרך של הקפאה. פשוט שמים אותם בתוך מיכל, שהמים בתוכו פשוט הולכים וקופאים בהדרגה. קשה באמת לדמיין דרכים, כאילו יש הרבה דרכים קשות למות, אבל זה דרך באמת קשה, כי היא גם קורית, היא לא קורית בבת אחת, אין אפילו ניסיון לעשות את זה בבת אחת. אז זה משהו שגם חשוב לדעת לגבי כל הנושא של הגידול התעשייתי החקלאי של דגים, ויש את כל העניין, כל מה שדיברנו בעצם על דייג בים, שזה בעצם רוב, בסופו של דבר, רוב הדגים שנצרכים פה מגיעים מחול, ואז הרבה מהם זה בעצם מה שאני הולך לתאר עכשיו, שזה דייג שנעצה בכמה דרכים, אחת הדרכים המרכזיות זה רשתות, שבעצם יש ספינות גדולות שנכנסות לתוך הים ופורסות רשתות גדולות, ואז בעצם כל הדגים שנמצאים באותו זמן, ולא רק את הדגים, באופן כללי בעלי החיים הימיים שנמצאים באותו זמן באוקיינוס או בים, שבו עורכים את הדייק כרגע, פשוט נמשים החוצה מהמים, בבת אחת, ואם אנחנו מדברים על הרג של מאות אלפי צבי ים מדי שנה בעולם ככה, כמובן שגם לוויתנים ובעלי חיים אחרים, כמובן שגם דגים אחרים שנמצאים בסביבה, נתקעים ברשתות, יכולים למות מחנק התוצאה מזה, אבל מה שבעצם, זה שיטה אחת של הרשתות, שיטה אחרת זה בעצם הערכים של חכות. עכשיו, מה זה החכות האלה? בעצם חכה זה המכשיר שאנחנו מכירים שבעצם יש לו קרס בחצה שעליו מוצבת איזשהו פיתיון, זה יכול להיות תולעת או בעל חיים אחר, שהדג אמור לבוא ולנגוס בו, ברגע שהוא נוגס בבעל חיים הזה, החכה בעצם נכנסת דרך הפה של הדג, ויוצאת מחלק אחר בגוף שלו, כמו שאנחנו רואים פה בתמונה, שוב אני מצטער על האימג' הקשה, אבל אנחנו רואים בעצם דגים שהם פשוט גוססים למוות. עכשיו, כשדייג, וזה באמת חלק זעום מאוד מהדגים שנאכלים היום, זה דייג שהולך לים ומטיל חכה, אנחנו מדברים בעצם על המערכים האלה של החכות. והחכות האלה, זה לא שמיד מורגש שדג נגס בהם, ואז מוציאים אותם. מחכים זמן מה עד שיש איזושהי, אתה רק כך שיש מספיק דגים ש...
נתפסו בחכות האלה, ואז מעלים את כל המערך הזה החוצה, כך שלדגים היה המון זמן לגסוס רק את הוצאה מהדימום שלהם. כמובן שגם הם מוצאים אותם החוצה, הם גם היו מתים בסבל מאוד גדול, כי כשדג מוצא החוצה מהמים, כמו שאמרתי, הוא סובל מחנק, בדומה, כי במקביל אפשר להקביל את זה לאיך שבן אדם ירגיש, אם יכניסו אותו לתוך המים, לסוג של הטבעה. ובאמת, באופן הזה, מתים באופן של החכות, בעצם מתים, כמו שאמרתי, גם דגים וגם בעלי חיים ימיים אחרים. אני חושב שיש גם הרצאה על ההשפעות הסביבתיות בסמינר? הייתה. אז יש את זה, טוב, יש את זה הרבה מידע מורחב על הנזק האקולוגי העצום של התעשיות האלה. אני אגיד ממש במילה, שזה משהו שחשוב שאנשים גם ידעו, שרוב הפלסטיק שמוצאים כל שנה ברחבי העולם, סליחה, ברחבי האוקיינוסים והימים בעולם, מגיע מחכות וציוד דייג שנשאר בתוך הים, שבעלי חיים הסתבכו בו ונחנקו בו וכולי. אז גם לאנשים שלא אכפת להם מהדגים עצמם, אם אכפת להם מחיות בר אחרות שחיות בתוך האוקיינוסים, זה עוד סיבה מעולה להפסיק לצרוך דגים. ואנחנו עוברים עכשיו בעצם סליחה, בוא ניקח כמה שאלות בנושא דגים, אם היו, בוא נראה. אם אני מבין נכון, כן, יש. אוקיי. אוקיי, זה קורה לכל אחד, זה לא נשמע אפקטיבי לתעשייה לקחת אשכרה כל דגה או כל לפרוח ולבדוק. לא בטוח שמעתי את השאלה הזאת, אולי אחר כך מי שישאל את זה ישאל בעל פה ואני אבין. כיצד אפשר למדוד כאב לדגים? ומישהו כתב שהשידור נתקע כל כמה שניות, אני לא יודע, אני גם רואה לפעמים סימנים של, לא יודע משמע לעשות את זה. אוקיי, אז בואו נמשיך. כיצד אפשר למדוד כאב לדגים? אז יש מדע שלם שנקרא מדע רווחת בעלי החיים, הוא קיים בכל העולם, ובמידה פחותה גם בישראל, שבו ממש משתמשים בכל מיני כלים שבודקים סטרס עקה של בעלי חיים, דרך ההתנהגות שלהם, דרך כמה הם בורחים ממשהו מסוים, אם הם בורחים למשל מאמצעי שמפיק חום גבוה, או שמפיק צליל עונה, כאילו רואים ככה שהם חשים סבל, וגם לגבי כאב פיזי, צריכים לדעת את זה, אני לא יודע להגיד ממש פרטים מדויקים על כל אמצעי מדידה כזה, אבל זה משהו שהוא, יש ממש מדע שלם מאחוריו, לא תמיד הוא נעשה בשביל להגן על בעלי חיים, לפעמים זה נעשה לרווחת התעשיות, כי לפעמים גם יש להם אינטרס להקטין את הסבל, ולפעמים האינטרס הזה מגיע בזכות צרכנים שמשנים את הרגלים שלהם, והתעשייה רוצה להראות שהיא הולכת לקראת בעלי החיים. טוב, אז כן, שאלו אותי אם בודקים כל אפרוח, אם הוא זכר או נקבה, וסוחטים כל דגה כדי שתוליד, אז כן, הם לא מצאו דרך אחרת לעשות את זה בינתיים, הם צריכים לסחוט את הדגים החוצה מהדגה, זה באמת, אני מסכים איתכם שזה תהליך שנשמע מאוד מושקע, אבל כמובן שהם בוחרים את הדגים ממין הקבה שהם רוצים להעביר, להוציא מהם דגים בשביל הלהקה, אז יכול להיות שכנראה שזה לא כולם, ואז יש להם את מה ששווה להשקיע בו את הזמן, בעלי חיים שווה להשקיע בהם את הזמן. טוב, אז אנחנו צריכים להתקדם, כי הזמן שלנו מתקצר. דיברתי על דגים, ושוב אני מזכיר שאני אתייחס לשאלות גם אחר כך וגם בעל פה. דיברנו על דגים ואנחנו עוברים עכשיו ליונקים, ובעצם פרות ועגלים, כשגם פה בעצם אנחנו מדברים על כמה תעשיות, גם תעשיית הבשר וגם תעשיית החלב, כשבתוכה יש גם כבשים ועזים, והרבה מהמידע שאני אגיד פה על פרות ועגלים, נכון לגבי גם הכבשים והטלאים שלהם והעזים והגדיים שלהם. אז רק בכמה מילים, פרות, בעל חיים מאוד אינטליגנטי, שרואים שהוא מייצר קשרים חברתיים, יש לפרות את החברה הכי טובה שלה בלהקה, מלקקות אחת את השנייה כדי להראות את זה, הן רצות מהר כשנותנים להם מרחב לעשות את זה, הן רצות מהר יותר מבני אדם, וזה רק כמה מילים לזכור את האנושיות, אנושיות זה אולי לא המילה הנכונה, אבל את האינדיבידואליות, כאילו המרשימה של בעלי החיים האלה, והיכולות שלהם, והדבר הזה כמובן נמנע מהם לחלוטין בתוך התעשיות שמגדלות אותם. כי בוא ניכנס לזה רגע. אז בעצם יש את תעשיית החלב, שבה מגדלים כמעט אך ורק בעלי חיים מנקבה, פרות או עזים או כבשים, ומחזיקים רק מעט
זכרים בשביל להרביע את הנקבות, אבל תכף אני אסביר על זה. תעשיית הבשר לעומת זאת מגדלת גם זכרים וגם נקבות, ולכן בעצם הזכרים שנולדים בתעשיית החלב, ברוב המקרים מועברים לתעשיית הבשר. שם כן יש ערך כלכלי בגדל בעלי חיים שהגיעו מהתעשייה השנייה, בניגוד למה שקורה בין ביצים ובשר של תרנגולות. ובואו נסביר מה זה אומר. אז בואו בעצם נתחיל מהרגע של ההזרעה. כמובן, התעשייה לא נותנת שום אפשרות לסיווג בין הזכרים והנקבות. זה גם נעשה מסיבות של, זה מכמה סיבות, לא ניכנס לכולם, אבל גם עניין של לשלוט בזמן שבו זה קורה, זה בזמן שבו זה לא מתאים במשק, ולא בכל רגע נתון שהזכר רוצה לעלות על הפרה. כשהזרעה נעשית בנפרד, אז גם יש אפשרות לא, להקפיא את הזרע ולשלוח אותו למקומות אחרים, אז יש הרבה מאוד יתרונות ממשקיים לתעשיות לעשות את זה באופן הזה. וגם בוחרים את הבעלי החיים שבמיוחד רוצים להעביר איתם את הגנים לדור הבא. ובהקשר הזה יש בעצם מתקני חליבה, יש בישראל מעטים כאלה, אנחנו צילמנו שם תחקיר לפני כמה שנים, שבו אנחנו רואים בעצם את הזכרים שמוחזקים בתוך מתקן. המתקן הזה זה פשוט תא שבו קושרים אותם, כדי שהם לא יוכלו לזוז, ואז מביאים זכרים שונים מאחוריהם, מאחורי הפר שקשור, והפרים נמצאים בכזה חסך מהתנהגות מינית כלשהי, שהם באמת מבצעים מין הומוסקסואלי, במובן הזה שהם כאילו עולים אחד על השני, וברגע שבו הם עושים את זה, אז כמובן סוחטים מהם את הזרע, הכוונה היא אוספים את הזרע בתוך מתקנים כאלה, לפני שהוא נכנס אל הגוף של הבעל חיים, של הפר שקשור, ואלה בעצם הזרעים ששולחים אחר כך לרפתות, כדי שהרפתנים ירביעו את הפרות הנקבות. שגם שם, כמו שאנחנו רואים בתמונה מצד ימין, זה נעשה באמצעות מלאכותי לחלוטין, הרפתן, זה באמת אחד הדברים, הדברים שכי קשה לתאר בתוך ההרצאה הזאת, אבל פשוט מכניס את היד שלו לתוך הגוף של הפרה הנקבה, וביחד עם היד שלו יש את הזרע, שהוא בעצם, ככה בעצם נולדים עגלים בימינו. אחרי 9 חודשים, כמו אצל, במקרה הזה כמו אצל נשים, הפרה ממליטה את העגל, ובמצב הטבעי העגל יישאר עם אמא שלו הפרה במשך, בעצם כל החיים, במצב הטבעי הם נשארים ביחד כל החיים כמשפחה, ובמשך שנה שלמה היא גם תיניק אותו בחלב שלה. בתעשיית החלב מפרידים אותה ממש ביום הראשון, איך שהעגל נולד, הפרה מלקקת אותו, מנקה אותו, ועוד לפני שהוא אפילו יכול לעמוד על הרגליים שלו, מגיע עובד של הרפת עם מריצה, מניח את העגל על המריצה, כי העגל כאמור לא יכול אפילו לעמוד, ופשוט לוקח אותו למקום אחר שנקרא היונקייה, שהיונקייה זה בעצם מקום שבו מחזיקים את העגלים בבידוד אחד מהשני, כדי שאם עגל נולד, מסוים נולד חולה, הוא לא יעביר את המחלות שלו לעגלים אחרים. נמצאים שם התקופה שנעה בין לפעמים חודש, חודשיים לשאר ארבעה חודשים, זה תלוי באמת ברפת. ולאחר מכן בעצם, כמובן, צריך להגיד, הוא לא מקבל. במשהו כמו כמה ימים, עד שבוע, שבוע וחצי, משהו כזה, הוא מקבל באמת את החלב, כי זה כנראה משהו שממש אי אפשר למנוע אותו, אבל כאמור, בתוך השנה שבה הוא אמור לנהוג, כשאולי את השבוע הזה שבו הוא מקבל את החומר שהוא צריך מתוך החלב, אבל מהר מאוד הוא מתחיל לקבל, כל הרעיון הוא להפריד ביניהם, אולי לא אמרתי את זה, כי זה אולי ברור מאליו, אבל אני כן אסביר. כל רגע נתון שבו העגל או התלה או הגדי נשאר עם אמא שלו, זה רגע שבו אי אפשר לחלוב את הפרה, או שבעצם זה חלב שמתבזבז בשביל התעשייה, ולכן ההפרדה הזאת נעשית כל כך מהר, וואו, כן? אבל נתתי שאלות תוך כדי, אני אקצר קצת את השאלות. כן, אין לנו עוד הרבה זמן. אנחנו נמשיך עוד 5 דקות של ההרצאה, ואז ניקח עוד 5 דקות של שאלות, משהו כזה. בסדר? יופי. מעולה, יופי, אחלה. אז כן, אז אנחנו היינו, כן, אז בעצם כל המנגנון של ההפרדה, כל התעשייה הזאת בעצם מבוססת על הפרדה בין צאצאים לבין האימהות שלהם, אין דרך מעשית להשיג חלב בהיקפים שבהם צורכים היום, אפילו בחצי או רבע מכמה שצורכים היום, בלי לעשות את ההפרדה הזאת. ואין בעצם גם מקומות שלא מפרידים, גם בחלב אורגני לא מפרידים. נזכרתי ששאלו אותי על ביצי חופש ולא דיברתי על זה,
אולי כן כדאי שאני אגיד על זה מילה בסוגריים, אחר כך אני אשכח פשוט, אני אעשה שנייה סוגריים. לגבי ביצי חופש, מה שקורה בתעשיית ביצי החופש זה שיש לולים, שזה אחוז או שניים מהתרנגולות שמגודלות בישראל גדלות ככה. הלולים האלה הם כמו אסם גדול שהתרנגולות נמצאות בתוכו, לא בתוך כלובים מבודדים, אבל כן יש המון תרנגולות ברמה שמקשה עליהם באמת להסתובב בתוך הלול. התרנגולת עומדת על המרכז, כן, זה פחות גרוע במובן הזה שהיא יכולה לפרוס כנפיים, יכולה לעמוד זקוף, יש לה אפשרות להטיל ביצה לא ממש אחת על השנייה, אלא באיזשהו פינה שהיא בכל זאת קצת שאלה לאותם רגעים. אז זה פחות גרוע, כן, כל האפרוחים כל האפרוחים שבעצם, נגיד את זה ככה, המדגרות שבהם משמידים את האפרוחים הזכרים וכותמים את המקור של הנקבות, זה קורה לפני שבכלל מחליטים איזה תרנגולת נשלחת לכלובים ואיזה לא. זאת אומרת שעל כל תרנגולת שגדלה בלול חופש, יש גם אפרוח שהושמד, קודם כל היא גם חתכו לה את המקור, וגם יש אפרוח זכר שהושמד. ככה שההפרדה הזאת היא הפרדה מאוד חלקית בין תעשיית ביצי החופש לתעשיית ביצים הרגילות, וגם התרנגולת לתעשיית ביצי החופש עוברות עיוות גנטי שגורם להם להטיל ביצה כל יום, מוטות בגיל צעיר יחסית, ככה שיש הרבה מאוד בעיות קשות מאוד שבעצם משולבות בתעשיות. אני סוגר את הסוגריים של ביצי החופש וחוזר לנושא של החלב. למה נזכרתי בזה? בגלל הנושא של חלב חופש. לא קיים כל כך בישראל, יש מה שנקרא חלב אורגני, שזה חלב שבעצם כן משווק, אבל אין שם הבדל משמעותי בתנאים. ההבדל הוא מבחינת המזון שנותנים לפרות, שהוא מזון אורגני, אם הם חולות נותנים להם אולי כאילו בעצם ריפוי אלטרנטיביים, אבל מבחינת ההפרדה שנעשית בין העגלים לפרות, מבחינת רוב הפרקטיקות שאני מתאר פה עכשיו, מקורות גם וגם וגם בתעשייה האורגנית. ובעצם מה שקורה לכל הפרות בתעשיות האלה, זה שהן עוברות כמה וכמה אמצעים, דברים אלימים במהלך החיים שלהם. דבר ראשון, המספר שמופיע עליהם, זה מספר ששמו עליהם בקביעה קרה, בעצם לקחו איזשהו מספר, תבנית מתכת בצורה של מספר, קרירו אותה במשהו שהוא קרוב למינוס 200 מעלות, שזה מאוד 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 קר, משהו שרובנו אנחנו לא נגענו בו בכלל, וכזה קור. ומטביעים את זה על האור של, של, של הפרות האלה, כדי לזהות אותם. דבר נוסף זה הקרניים, כדי שהם לא יוכלו לתקוף עם הקרניים שלהם, את הרפתן שמגיע או אחת את השנייה, בגלל הסטרס שנוצר שם. אז ביום שהם נולדות בעצם, עוד לפני שהקרניים צמחו, מורחים, שמים עליהם איזשהו חומר שנקרא סודה קאוסטית, שזה איזושהי חומצה שהיא מאוד מאוד צורבת את, את הראש באזור שבו הקרניים אמורות לצמוח, ואז בעצם הקרניים לא צומחות. אבל זה שורף מאוד. בעבר היו חותכים להם את זה עם קאטר, אחרי שזה גם חשפנו את זה, אני מסתכל בטלוויזיה לפני קרוב ל-20 שנה, זה גם עברו לשיטה הזאת. טוב, עכשיו קצת לגבי ההשבחה הגנטית שעשו לפרות, וגם באמצעות השבחה במרכאות גנטית, שבחרו את הפרות שמניבות יותר, וגם באמצעות הורמונים וחומרים שבעצם מובילים ליצירה של יותר חלב בעתינים, הביאו פרות למצב שבו הם משהו כמו 8 ליטרים של חלב, כמו תחשבו 8 קרטוני חלב ליום, שפרה הייתה מביאה לפני נגיד 60-70 שנה, היום פרה מביאה, צריכה לסחוב כל יום בעתינים שלה, קרוב ל-40 ליטרים של חלב, זה בערך פי 5 חלב ליום, יש אפילו פרות שמביאות יותר מזה, וזה מאוד מאוד מכביד עליהם, ברמה שפרות בעצם מסתובבות עם חזה עצומים, עם עתינים עצומים, שלפעמים גם מגרדים את הרצפה המזוהמת של הרפת, שגורם להם לקרוס בגיל צעיר, זה כמו שאמרתי נכון גם לגבי כבשים ועזים, והעתינים שלהם גם הרבה מאוד פעמים מודלקים, סובלים מדלקות בגלל החליבה האינטנסיבית ברפת. לפי נתונים של משרד החקלאות, אחת מכל 3 פרות ברפת חולה בדלקת עתינים, שנגרמת בגלל התנאים בלול ובמהלך החליבה. והרבה פעמים הפרות פשוט קורסות, כל ביקור ברפת של כל אדם שהלך לתעד שם, תמיד רואים פרות שלא מצליחות לעמוד על הרגליים, שקרסו והזדהמו, ומגמתות בגיל צעיר, פרה במצב הטבעי יכולה להגיע לגיל 20, ברפת היא לא תעבור בדרך כלל לגיל 5, או בגלל שהיא קרסה, או בגלל שפשוט בדקו וראו שהיא הביאה פחות חלב בשנה שעברה, וכבר אין טעם להמשיך להחזיק אותה, ואז היא נשלחת בעצם לשחיטה. מה שמוביל אותי ממש בדקות האחרונות, לפני שאני אעבור לשאלות, לתעשיית הבשר, בשר בקר, שהיא בעצם כמובן מאוד קשורה לתעשיית החלב. בעצם רוב הבשר בקר שאנשים צורכים בישראל מגיע ביבוא של בעלי חיים שנשחטו בדרום אמריקה. הרבה מאוד פרקטיקות שתיארתי פה עכשיו, הצריבה, כל הדברים האלה קורים גם שם וגם לפרות בתעשיית הבקר.
ואז בעצם הם, הם נשלחים לישראל כבר כבשר קפוא אחרי שהם נשחטו. יש בערך רבע מהבשר שנמכר בישראל שבעצם מגיע מבעלי חיים שנולדו באוסטרליה או באירופה ונשלחו לפה במשלוחים החיים. אז אני אסביר עוד קצת על זה. והשאר זה בעצם בעלי חיים שהדרים שמגודלים בישראל או כאלה שהגיעו מתעשיית החלב. אני אגיד במילה על המשלוחים החיים, אני בטוח שרובכם מכירים את זה, זה קמפיין שנמצא, אני מקווה שיחזור יותר לכותרות, זאת תקופה שלא קל להשאיר אותו שם, אבל הייתה כבר הצעת חוק לאסור את זה. בגדול, מדובר במשלוחים של אוניות, שאליהם מעמיסים כמויות עצומות, עשרות אלפים של תלעים ועגלים, ומובילים אותם לישראל באמת בצפיפות מאוד קשה, שרובם אליהם בכלל גישה לחמצן כמו שצריך, ולאור, בטח שלא לטיפול רפואי, מזוהמים, לא מנקים את המצע שלהם, באמת תנאים מאוד מאוד קשים. אנחנו מדברים על באמת קרוב לחצי מיליון בעלי חיים כאלה כל שנה לישראל. הבעלי החיים החולים, הרבה פעמים זורקים אותם מהספינה, או לפני שהם מתו, או אחרי שהם מתו, ואז מוצאים אותם בחופים בישראל, אחרי שהם נסחפו. וגם הפריקה שלהם בנמל, באילת, באשדוד, בחיפה, הרבה פעמים מאוד מאוד אלימה, שוקרים חשמליים, בעיתות, זורקים אותם מגובה, כל הדברים האלה כדי לחסוך בזמן ובכסף שעולה להשאיר אותם בנמל. ואני אסיים בנושא של השחיטה, שבעצם הבעלי חיים האלה, בין אלה שנשחטו בדרום אמריקה ובין שחטו בישראל, אנחנו רואים עוד ועוד חשיפות, שגם אנחנו באנימלס עשינו בזמנו, למשל, התחקיר של אדום אדום של תנובה, שאנחנו רואים עובדים שמשתמשים בשוקרים חשמליים בשביל לזרז את העגלים לשחיטה. העגלים כמובן לא רוצים להגיע לשחיטה, הם שומעים את הקולות, הם מריחים את הריחות, הם מבינים שמשהו רע הולך לקרות והם לא רוצים להתקדם, חלקם גם מותשים מכל הדרך ומכל החיים הקשים שלהם, ובאמת משתמשים בכל דרך, בין אם זה בבעיטות ובאלימות ובשוקרים בשביל לגרום להם להתקדם. אנחנו רואים בדבח, שזה עוד מפעל מאוד גדול של שחיטה בישראל, של עגלים שמשתמשים בשערים שסוגרים על הגוף של בעלי החיים באלימות, כדי לגרום להם להתקדם בדרך לשחיטה. והשחיטה עצמה מתבצעת באחת משתי דרכים, או שקושרים את הפרות מהידיים והרגליים, או דרך שיותר נכנסה בשנים האחרונות, כאילו בעשור ומשהו האחרונים, שזה תא עקדה, שהם נראה לי די מדבר בעד עצמו, אבל אנחנו רואים בעלי חיים שפשוט כל הגוף שלהם סגור בתוך מתקן, ורק הראש שלהם מבצבץ החוצה, ואז יותר קל לשחוט אותם. וזה נעשה בהכרה מלאה, בלי שום הרדמה. כאמור, כלי דם מקיפים ממשיכים להזרים דם למוח, באופן כזה שהם ממשיכים לסבול זמן מסוים שהוא נע בין כמה שניות לחצי דקה או יותר, וגם הבעלי חיים, זה למשל מתוך חשיפה שהייתה בדרום אמריקה, בבתי מטבחיים כשרים, שאנחנו רואים בעלי חיים שנתלים מהרגליים, מהתקרה, בזמן ששוחטים אותם כשהם עוד בהכרה. טוב, אנחנו באמת, אני צריך להשאיר זמן לשאלות, אני חושב שאולי אני לא אספיק לדבר על תעשיית החזירים, אבל זו תעשייה, אני אגיד ממש בדקה על תעשיית החזירים, שזו תעשייה כן גדולה בישראל, אפילו שהרבה אנשים בישראל לא אוכלים חזיר, יש פה לא מעט אנשים שכן אוכלים חזיר, והחזירים גדלים גם בצפיפות מאוד מאוד קשה, וכולל הכלובים שבהם מחזיקים את התרנגולות, את החזירות כשהן בהיריון, כדי שלא ימחצו את החזירים הקטנים בתוך הדיר הצפוף. אנחנו רואים חזירות שבאמת כלואות בצפיפות, שלא מאפשרת להם לזוז בכלל בזמן שהן בהיריון ובזמן שהן מניקות. ואת החזירים הקטנים, כדי שלא יתקפו אחד את השני בתוך הדיר הצפוף, שגורם להם לסטרס, פשוט חותכים להם את השיניים וחותכים להם את הזנב, ללא הרדמה, כשהם קטנים, כשהם רק אחרי שהם נולדו, כדי שהם לא יוכלו לתקוף אחד את השני, כדי שלא יהיה להם את השיניים לתקוף או את הזנב של החבר לתקוף. זה ממש אמרתי בקצרה. כן רציתי לשים תמונה אופטימית לסיום של החזירה אסתר, חזירה שגדלה בתנאי חופש, שאפשר לקרוא אחריה בפייסבוק, ואת החמש דקות האחרונות אנחנו נשאיר לשאלות שלא עניתי עליהן תוך כדי, אז אפשר בשלב הזה לפתוח את ה... את עושה את זה? אוקיי, אז מי שרוצה עכשיו לשאול שאלה בקול רם יכול, אנחנו מקווה שזה לא ייצור... קקופוניה של קולות, אבל אפשר לשאול אותי עכשיו שאלה בכל רם, מי שרוצה או רוצה. בינתיים אני אסתכל לשאלות שנשאלו בצ'אט. אוקיי, אז שאלו אותי למה לתלות פרות מהרגליים ואיך זה יעיל את העשייה. אז זה פשוט כל אמצעי שמרסן את הבעלי חיים בזמן שהם, ככה שהם לא יוכלו להתלונן, סליחה, לא יוכלו להיאבק, הוא טוב בשביל את העשייה. זה משהו שעוזר להתנגדות. אז כן, אז זה משהו שזו הסיבה המרכזית.
אוקיי, זו שאלה על הזכויות של ההרצאה, אז אולי דניאלה תוכל לענות אחר כך. שאלו אותי האם זורקים אותם בים, אז כן, זורקים את העגלים בים, פשוט כי אין, לא רוצים להשאיר על הספינה בעל חיים חולה, הוא יכול להדביק את האחרים. זה סתם מעמסה בשבילם, ומעדיפים לזרוק אותם. זה לא, כמובן אני אומר את זה בשביל ההיגיון הכלכלי של התעשייה, אין לזה באמת שום היגיון מוסרי כלשהו. רגע, דניאלה, אולי תעזרי לי פה רגע עם, עם איך אני מנווט למעלה בשאלות, אני שוב לא... כן. יש משלוחים בישראל רק בגלל הכשרות או בעוד מקומות בעולם. אז הנושא של הכשרות הוא, בעצם צריך להגיד, אפשר לעיקרון לשחוט בעלי חיים באוסטרליה או במזרח אירופה, יש שם בתי מטבחיים כשרים. יש פשוט אינטרסים כלכליים של תאגידים בישראל ובאוסטרליה ובמדינות באירופה, ברומניה למשל, שזה יוצא להם מאוד נוח לסחור בבעלי החיים האלה, ובעצם אותם יבואנים מצליחים להשפיע לצערי גם למשרד החקלאות, שכבר התחייב להפחית את המשלוחים החיים, ולא עשה את זה, למעשה רק, רק המשלוחים החיים רק גדלו בכל השנים האחרונות. אוקיי, שאלו אותי על אוקיי, תעשיית הדבש, זה באמת נושא שבאמת הרבה פעמים אין כל כך זמן אליו, ואני אגיד ממש בכמה מילים, בעצם דבש זה אמור להיות מזון בשביל דבורים בתקופות שבהם זה פחות נגיש להם, צוף מפרחים ודברים כאלה. נוספות את זה, זה חומר שמיוצר דרך הגוף שלהם, הדבר הזה, בעצם מה שעושים את תעשיית דבש זה לשבש את כל התהליך הזה כדי לקחת את הדבש אלינו. בעצם יש חלות דבש בתוך הכברות התעשייתיות, שכדי להרחיק את הדבורים, אני אומר ממש בכמה מילים, כן? כדי להרחיק את הדבורים מהם, משתמשים הרבה פעמים בכל מיני ספריים כדי שהם ילכו, יש עדויות הזה שדבורים לפעמים, זה גם מעבר לסטרס שזה מייצר, זה יכול, זה יכול לפגוע להם בריאה ובחושים אחרים. יש את המלכה של הדבורים שרוצים בעצם שהיא לא תעוף לכברות אחרות, אז תולשים לה את הכנפיים. יש הרבה אמצעים אלימים שמשתמשים מהם בתעשייה הזאת, ולכן רוב הטבעונים בורחים גם לא לצרוך דבש, אין לי זמן להיכנס להרבה מעבר לזה עכשיו. אמרו שהנתונים יחסית ישנים, האם זה אומר שמספרים הרבה יותר גבוהים? אני לא בטוח למה התייחסו כשאמרו את זה. רוב הנתונים שהבאתי כאן הם יחסית חדשים, יכול להיות שיש משהו מהשתיים האחרונות שלא התעדכן לגמרי, אבל המשלוחים החיים למשל זה כן... אם מדברים, סליחה, נתוני 2017, אז כן, אני יכול להגיד, אני לא בטוח להגיד לגבי האחוזים, אבל אני כן יכול להגיד שמאז 2017, כמות העגלים והטלאים שיובאו לישראל במשלוחים החיים עלתה. אם זה קרה על חשבון הבשר המיובא, אני לא יודע, המטרה של, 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 של המשרד החקלאות הייתה כן להעביר שיהיה יותר מיובא ופחות במשלוחים חיים, אבל אני חושב, זה נראה שזה עלה. בכל אופן, בכמות בעלי החיים זה עלה, זה בטוח. האם יש מקורות נוספים? אנשים שואלים אם יש מקורות נוספים, אז כן. קודם כל, אני ממליץ לכם להיכנס, האתר הישן של אנונימוס, לפני שעברנו לשם אנימלס, אני מדבר על ה-Legal Friendly, הארגון שאני מגיע ממנו זה אנימלס, אז באתר הישן שלנו יש המון המון כתבות מפורטות עם מקורות מידע, ממש מאיזה כתבי יד חקלאים ומאיזה אתרים של התעשייה נלקח המידע. אז אם תחפשו באתר של אנונימוס לפי תעשיות, תוכלו להגיע להרבה מאוד מהמקורות האלה, ואתם יכולים גם, באמת, כאילו, אומנם התעשייה הולכת ומספירה את הדברים האלה עם השנים, אבל זה משהו ש... שהוא סך הכל, הוא קיים, זאת אומרת, באמת כל ביקור ברפת ובלול רואים את הדברים האלה. האם יש מקומות בעולם שהתעשייה פחות אכזרית? אז כן, זאת אומרת, ברור שיש מקומות בעולם, לא ברור, זאת אומרת, השאלה, בעצם יש מקומות, למשל, שהתעשייה פחות מפותחת, מדינות, מה שנקרא, עולם שלישי, שבהם המשקים קצת פחות מתועסים, וזה גם משהו שהולך ומשתנה לצערי הרב. במשל באסיה, מדינות כמו הודו וסין הכניסו משקים מתועסים יותר בעשורים האחרונים, זאת מגמה מאוד לא טובה לבעלי החיים שם. יש יוזמות לפעמים מקומיות לנסות, בצרפת היה לחץ של צרכנים שרצו חלב שמגיע מפרות שכן זכו להעניק את העגלים שלהם. אז יש חקלאים שהתחילו לפתח מאוד אחוז מאוד קטן, שהתחילו לתת לעגלים להישאר חודש. עם האימהות שלהם. זה דברים נורא קטנים שפונים לקהל יעד מאוד ספציפי ומאוד מייקרים את המוצרים. אין דרך בעצם לעשות את זה בהיקפים שצורכים היום, אין דרך לעשות את זה באופן נרחב.
האם המיתוס השחיטה כשרה שהיא פחות גורמת סבל הוא נכון? אז לגבי זה, צריך להבין ביחס למה מדברים. שחיטה כשרה היא משהו שפותח לפני הרבה מאוד שנים, כי לפני זה היה נהוג להרוג בעלי חיים, כשעוד לא היה אמצעי קירור, להרוג אותם בחלקים לפעמים, יש לך פרה. אתה תהרוג אותה בבת אחת, הבשר שלה לא יחזיק לך בלי קירור הרבה זמן. אז היו, אני יודע שלפעמים מזעזע, אבל שוחטים חלק מהבעל חיים, יד או רגל, וחובשים, כדי שאיכשהו תמשיך לשרוד עוד קצת זמן, כשיש חטות, אני יודע שזה קשה לשמיעה, אבל באיזשהו שלב אמרו לא, אנחנו עושים משהו שהוא פחות אכזרי, הורגים בבת אחת בעל החיים, לא בחלקים. אבל כמובן שהרבה זמן עבר מאז, יש מקומות בעולם שבהם בעצם אסור, שחלק שירה היא אסורה. ובכל אופן, הנוהג המקובל שם הוא לא לחתוך את בעל החיים בעודו בחיים, אלא להרדים אותו לפני, להרוג אותו לפני דרך בכל מיני אמצעים של חשמל או חצי הרדמה כאלה ואחרים, שבעצם בעל החיים אמור לא להרגיש בהם. עד כמה הוא לא מרגיש? יש הרבה תחקירים שנעשו על זה שרואים שבעלי חיים הרבה פעמים כן מרגישים, או לפחות חלק מהם גם בזמן, גם כבר ששחטו אותם אחרי ההרדמה, אבל אין ספק שזה עדיף, בעל החיים זה פחות גרוע שהם יהיו מורדמים לפני השחיטה, וזה לא קורה בישראל בשחיטה הכשרה, ולא בגלל בחיטה המוסלמית הכשרה, מה שנקרא שחיטת חלל. אוקיי, בעצם אני רואה ששמונה ודקה, אז אנחנו צריכים לסיים. שאלה אחרונה. שאלה אחרונה, איזה שאלה? אני הסברתי על ביצי חופש, אני חושב, דיברתי על זה קצת, שאלו אותי איך קוראים לאתר, אז אפשר לכתוב, אני רואה, ענו לכם אנונימוס, גם האתר של אנימלס יש מידע, אבל האתר של אנונימוס יש בו ממש הרבה מקורות מידע שמצורפים. בסדר. אוקיי. בשיחה שהייתה לי עם קיבוצינג שעבד ברפת, הוא סיפר לי שיש זכרים ברפת שבאופן חופשי משוטטים ברפת ומקיימים מיני נקבות, זה לא קורה בארץ. לי לא ידוע שזה קורה בארץ. חשוב להבין שיש מקומות שמגדלים בעלי חיים בצורה, זה לא החלב והבשר והביצים שאפשר למצוא בסופר, יש רפתות שאנשים באים וקונים את הבשר או את החלב או את הביצים מהם, זאת אומרת משקים כאלה, ושם לפעמים הדברים קצת שונים, יש יותר מקום להסתובב, כמובן שגם שם בעלי החיים ממש לא ססים ללכת ולהישחט, וגם שם יש הרבה מאוד בעיות. אבל למשל, רפתות, למשל, זה מתאים, תמיד שואלים על הרפתות של החלב בנאות צמדה או במקומות כאלה, שוב, אנחנו תמיד רואים גם שמה שאת כל הזכרים שולחים לשחיטה, אין להם פתרונות לדברים האלה, אז שיטוט חופשי זה לא דבר שקיים במשקים של הבשר, בחלב שאנחנו צורכים, שאנשים צורכים. זהו, אני חושב שאני צריך לסיים. תודה על כל השאלות ותודה על כל ההקשבה שלכם. ושאתם מקדישים את הזמן שלכם לבוא וללמוד על הנושא הזה. אני יודע שיש הרבה מידע שלא הספקתי להגיד, אבל כאמור יש את המידע באתרים שלנו. ועכשיו אנחנו נעבור להרצאה השנייה של הערב, חן כהן, שדבר על תבנות אפקטיבית למענם ולמעננו. אז תודה לכם. וחן. אז היי לכולם, ערב טוב. תודה רבה לויגן פרנדלי שמקיימים את האירוע החשוב הזה, את הסדנת האונליין, סדנת האונליין הזו החשובה. תודה רבה לעומר על הרצאה לא פשוטה, אבל הרצאה חשובה, חשובה מאוד, אני חושב לכולנו. כוח, ידע זה כוח, ואנחנו צריכים גם לדעת את הדברים האלה, אז באמת הרבה תודה על הידע ההיקפי וגם העמוק. אני רוצה להתחיל את ההרצאה השנייה של הערב, אפילו אתם יודעים מה, אפילו לפני הכל, כולנו ישבנו פה שעה עכשיו בסדנה, בואו נמתח רגע, ניקח אוויר, אפשר לקום מי שרוצה, להתנועע קצת, קצת לזוז, קצת להזיז את הגוף, לנשום, אנחנו קצת משנים פאזה, אוקיי, אז אני רוצה לפתוח בכמה שאלות. אתם יכולים לענות בכפתור של הרמת היד, raise hand, או לכתוב בצ'אט, לי זה קרה, אני, כן, לא. מי כאן פעם הלכה לאירוע שהיה בו אוכל לא טבעוני, בין אם זה פאב עם חברים, ארוחת צהריים בעבודה, או
ארוחת חג משפחתית על האש אפילו, וחזרה ככה עם מהאירוע, קצת שבוזה, קצת מוטשת, אפילו כזה בדכדוך אולי קל. קרה לכם? אחלה. כן. מי כאן פעם חשב או חשבה שהיא לא עושה מספיק, ושכולם, כולנו כטבעונים ופעילים צריכים לעשות יותר ממה שאנחנו עושים? אוקיי. מי כאן הרגיש שהוא הפך להיות אולי רגיש יותר מאז שהוא נהיה טבעוני? מי כאן פעם חש או חשה שהיא מאבדת תקווה בגלל התחושה הקשה של סבל בעלי החיים? מי כאן יכול לומר שהוא התרחק אולי מכמה חברים שלו בגלל שהם לא טבעונים? ומי כאן בעצם שאל או שאלה את עצמה למה הדברים האלה קורים? אחד מהם או יותר. ומי כאן פעם, מי כאן ענה יותר מפעם אחת כן, אני, והיה רוצה לענות פחות על השאלות האלה בתשובה חיובית. ומי כאן מרגיש שזה מוזר קצת להרים את היד או להגיד אני בהרצאה מקוונת, אבל יאללה נזרום. אוקיי, אז תודה לכולם. אני, כמו שנאמר, שמי חן. אני טבעוני, פעיל חברתי, אני למחייתי עוסק בתכנות, ולענעתי אני גם סטודנט לפסיכולוגיה. אני עובד ועבדתי עם כמה מעמותות בארץ, היום עם ויגן פרנדלי, בעבר עבדתי גם בחול, בארצות הברית, והשתתפתי בכנסים של זכויות בעלי חיים בעולם, וכפעיל וכטבעוני, בדיוק כמוך וכמוך, שיושבים עכשיו מהצד השני של המסך, תמיד עניינו אותי כל התחומים של האסטרטגיה, של אפקטיביות, ובאופן כללי אפילו, או באופן אפילו ממוקד, שתי שאלות עיקריות, איך אפשר לעשות לא רק יותר, אלא גם יותר טוב את מה שאני כבר עושה? ואיך אפשר לחיות טבעוני כטבעוני בעולם שעדיין אינו טבעוני? איך אפשר להיות טבעוני בעולם שעדיין לא טבעוני בשלווה יחסית? אז חקרתי, למדתי, שוחחתי עם אנשים מומחים בעולם, ואני אינני מומחה בעצמי, וחשוב לי לומר בתור התחלה, שמה שהרבה ממה שתשמעו כאן היום, זה דברים שמניסיון אישי, משיחות, הרצאות, סדנאות, והרבה מעבודה של דוקטור מלאני ג'וי, שמצולמת כאן בהרצאת הטד שלה, ובאמת נמשיך עם שאלה נוספת. כמו ששאלתי, אם עניתם כן על אחת מהשאלות ששאלתי בפתיחה, למה אתם חושבים שהדברים האלה קורים בעצם? נגדיר את כל הדברים האלה לרגע כסימפטומים? למישהו יש רעיון או מחשבה למה הסימפטומים האלה קורים? וסימפטומים למה הם? לאיזו תופעה? אתם יכולים גם לפתוח מיקרופונים אם אתם רוצים, יעזרו לי פה כדי לאפשר לכם לפתוח מיקרופונים. אז למה הסימפטומים האלה קורים וסימפטומים למה הם? זה השאלות בעצם שאנחנו מנסים ככה לתהות עליהם. אפשר? הלו? כן, שומעים אותך. היי, אני חושבת שפשוט העולם, עם השנים, במיוחד בתקופה האחרונה, אנשים קצת איבדו את זה, עם כל המודרניזם, יותר, התחילו לחשוב יותר מדי שהבן אדם הוא באמת מתעלם מעל הכל, וקצת איבדו את עצמם בשפע, והם קצת לא קולטים כבר מה הם עושים ולא חושבים על זה. זה כל כך בחינוך, וזה כל כך כבר באמונות הטבעיות של הבן אדם, שהם לא קולטים שבדברים הקטנים, כמו האוכל שלהם, הם גורמים לכל כך הרבה סבל, וגם ברמה אקולוגית, ברמה של כאילו כדור הארץ, זה הבית שלנו, מה נעשה כשנערוס אותו יותר מדי. אנשים כבר לא מבינים את זה, פשוט כל כך עלה לנו לראש, העולם. כן, תודה נריה. תודה. בכיף, תודה.
עוד מישהו, מישהי רוצה לחשוב למה כל הסימפטומים האלה קורים, למה אנחנו מרגישים מיואשים, ולמה כל השאלות האלה ששאלתי בהתחלה, או סימפטומים לאיזה תופעה מדובר. שומע אותי? כן, שומעים, גבריאלה. אני חושבת שזה, אני לפחות מרגישה מאוד מדוקת, ואני חושבת שזה בא מתוך חוסר אונים, אני מרגישה חוסר אונים, כשהבן שלי למשל, חלק צאנו חלק מהמשפחה הם טבעונים, וחלק לא, חלק, בוא נגיד, הגדול יותר הם טבעונים, והבן שלי הוא לא, וזה ממש מאוד מדכא אותי. וגם הסרטים וכל הדברים וכל המידע שאני נחשפת אליו, שאני חייבת להפסיק את זה, טיפה, לצחוק מבחינתי, כי זה, זה בגלל זה גם לא השתתפתי בחלק הראשון, אני פשוט לא יכולה להכיל את זה יותר, זה פשוט גורם לי לדיכאון עמוק, אני לא יכולה לחיות. תודה, תודה ששיתפת, גבריאלה. עוד מישהו, מישהי רוצים אולי לשתף? אחרון חביב, לפני שנמשיך. אני חושבת שזה בעיקר ההרגשה של חוסר אונים. הרגשה שאתה מדבר לקיר, הרגשה שמה קורה עם הפאקינג עולם הזה, פעם זה לא היה ככה. זה פשוט, פשוט שואה. זה ממש שואה. ואתה עומד מהצד, ואתה לא, לא יודע מה לעשות. ההרגשה הזאת של חוסר האונים, אני חושבת שהיא, לא רק אני מרגישה את זה, זה, אולי לא כולם מרגישים את זה, אבל אני ממש מרגישה את זה מאוד מאוד חזק. זה מאוד מתסכל, וזה מה שגורם לדיכאון, שאתה רואה, ואתה רואה את הסבל, ואתה לא יכול לעשות שום דבר, וזה ממש ברמה של שואה. כן, אז אנחנו נדבר גם על זה היום. תודה גבריאלה. באמת אני חושב שהרבה כאן אנשים גם כתבו שהם מזדהים איתך, הרבה אנשים ענו גם בטקסט. תודה על השיתופים ועל התשובות. אז בעצם הסימפטומים האלה הם סימפטומים של שחיקה. ממש שחיקה היא תופעה פסיכולוגית נפוצה, ובואו נדבר ונתמקד עליה בהקשר שלנו, כאנשים שצמחונים, טבעונים, גם אנשים שפשוט מפחיתים, לפעמים יכולים להתקל בתופעות האלה. ולא פלא שהרבה מאיתנו מרגישים שחוקים. כמו שנאמר כאן, כולנו בתנועה, או בקהילה הטבעונית, או קהילת בעלי החיים, בעצם אנחנו אנשים שבוחרים, על אף הלחץ החברתי, והלחץ החברתי הוא גדול והוא מתמשך לציית לתרבות שלטת מסוימת, אז על אף הלחץ הזה אנחנו בוחרים לחיות לפי הערכים שלנו, לחיות את האמת שלנו, והיא אמת שהיא מחוץ לנורמה. אמנם טבעונות כן הולכת ונהיית יותר פופולרית ומקובלת, אבל היא עדיין לא הנורמה, ואנחנו עדיין מיעוט של אנשים. וזה מאוד קשה לצאת לעולם ולראות אותו דרך העיניים שלנו, לצאת מהמטריקס הזה, כי הרי בכל מקום שאנחנו רואים אנשים רגילים, אנשים נורמליים, אנשים אהובים, חלק מהמשפחה, כמו שגם נאמר כאן, אז אנשים האלה לוקחים חלק במה שבעינינו נראה כמו זוועה ואבלה חברתית. הם נוגסים בבעלי חיים, בגוף של בעל חיים, כאילו כלום לא משנה, כאילו זה בסדר וכאילו אין בזה שום דבר פסול, בעוד בעינינו זה אחת מהזוועות הכי גדולות שיש. זה קשה לחיות בעולם הזה, בעולם קרניסטי, וזה גם ככה קשה לחיות בעולם המורכב שלנו היום, והבחירה של כל אחד ואחד מאיתנו כאן בפרק, מתוך 145 אנשים או 140 שכרגע
מחוברים להרצאה, הבחירה של כל אחד מאיתנו כאן, כל יום מחדש, להתנגד לנורמה, ללכת נגד הזרם, זה לא בחירה מובנת מאליה. ומעבר לזה, היא מערימה עלינו קשיים. ולכן אנחנו נשחקים. אוקיי? וזה חשוב שנדבר על השחיקה, חשוב שנדבר על התופעות האלה, כי שחיקה יכולה להיות אחד המכשלים הכי גדולים שלנו בתנועה, אחד האתגרים הכי גדולים שלנו בדרך להצלחה. וזה נושא רחב ורציני מאוד, שלא מספיק מדברים עליו בתנועה שלנו, וקורים כל מיני דברים, וזה פשוט נושא שנשכח, או אנשים פשוט פחות פעילים, או אנשים אפילו לפעמים פשוט חוזרים לאכול בשר, או משהו כזה, ואנחנו לא מספיק מתעסקים בנושא הזה, ולכן מאוד, לי היה מאוד חשוב להתמקד בנושא הזה, לחקור עליו, וככל שאני יכול להעביר את הידע ולהעלות את הנושא הזה למודעות. מהצד השני של שחיקה, יש את המושג שנקרא פעילות בת קיימה, ובאנגלית sustainable activism. ואני רוצה לשאול אתכם מה אתם חושבים, אתם יכולים לענות בטקסט, מה זה באמת פעילות בת קיימה? מה זה אומר? למישהו יש רעיון מה זה אומר בעצם פעילות בת קיימה? יפה, כן, תודה, שרית, מיתר, טל, גילי. נכון, אז פעילות בת קיימה היא פעילות שאפשר לקיים אותה לאורך זמן. כמו משאבים בני קיימה, זה משאבים שהם עדיין ניתן להשתמש בהם ולעזר בהם לאורך זמן. ופעילות בת קיימה חשובה. היא, כמו שאמרתי, היא קצת ההפך משחיקה. הרבה פעמים אנחנו רואים, אני נתקלתי לפחות באופן אישי בהרבה חברים, וגם לי לפעמים זה קרה, שאנחנו רואים כשאנשים מתחילים להיות טבעונים, אז הם באמת פעילים מאוד, ובשנים הראשונות אנחנו רואים שהם באמת מתמקדים בפעילות כזאת, או מאוד מזוהים עם הזהות הטבעונית שלהם, ועם הזמן זה קצת יורד ופוחת, ואנשים פחות פעילים, כמו שאמרתי קודם, ואנחנו רוצים לשנות את זה. אנחנו רוצים שהפעילות והאורח החיים הטבעוני שלנו יישאר בר קיימה למשך זמן. נכון, יהיו גלים, לפעמים אני אהיה מותש יותר, לפעמים יהיה לי יותר אנרגיה, אבל אנחנו רוצים שסך הכל אנחנו נהיה באותו פחות או יותר הלבל של פעילות בת קיימה. ויותר מזה, אנחנו רוצים עם הזמן ללמוד, ולכן אנחנו כאן בסדנה הזאת, סדנת אפקטיב, וכל הכבוד לכל אחד ואחת מכן שהגיע ומשקיע ומשקיעה את זמנו וזמנה כדי להיות יותר אפקטיביים בחיינו הטבעונים ובפעילות הטבעונית שלנו. אנחנו רוצים שעם הזמן אנחנו נלמד להיות יותר אפקטיביים. ובגרף יש כאן גלים, שוב, כי לפעמים אנחנו נהיה יותר אפקטיביים, פחות, לפעמים ננסה דברים חדשים, אבל חשוב שתהיה לנו השאיפה להיות יותר אפקטיביים. אז אני אחזור לרגע אחד לפעילות, לשקופית של פעילות בת קיימה, די פשוט, פעילות שאפשר לקיים אותה לאורך זמן. אז מתי מתרחשת שחיקה? אוקיי? שחיקה מתרחשת כאשר אנחנו מוציאים יותר אנרגיה מאשר אנחנו משקיעים אנרגיה. אם נחשוב שיש לנו בעצם איזשהו חשבון בנק רגשי, אוקיי? חשבון בנק נפשי, והוא נמצא באוברדרפט, אנחנו יותר מוציאים מאשר אנחנו טוענים את עצמנו. אוקיי? חשבון הבנק הנפשי שלנו הוא כמו מחסן של כוח, ויותר ממה שאנחנו מוציאים ממנו, אנחנו צריכים גם להפקיד, כדי שתמיד נוכל להמשיך לפעול, אוקיי? בדומה לשברי מאמץ בספורט, אנחנו צריכים תמיד לטפל גם בגוף שלנו, כדי שנוכל להמשיך לעשות ספורט, ולא יהיו לנו שברי מאמץ או רגרסיה. אז באותה הצורה אנחנו צריכים תמיד להשקיע גם בחשבון הבנק הנפשי שלנו, ולטעון אותו כדי שיהיה לנו אנרגיות לבוא ולעשות פעולות שגובות מחיר נפשי ורגשי.
ואפשר לחשוב גם על סימפטומים נוספים של שחיקה, כמו כאלה שדיברתי עליהם בהתחלה. אני רוצה שנעשה איזשהו מעין שאלון, ותכתבו לעצמכם מבין שתי השקופיות הקרובות, בעצם את המספרים של המשפטים שהם נכונים עבורכם בתקופה האחרונה. אז קחו לכם דקה להסתכל פה על אחד מכל ששת המשפטים, ויש עוד שקופית, נעבור אליה מיד. פשוט לכתוב בצד את מספרי המשפטים שאתם מזדהים איתם. אז נעבור לשקופית הבאה. ושוב, תכתבו לעצמכם בצד את מספר המשפטים שאתם מזדהים איתם, שנכונים עבורכם. אני חושב שכמה מהדברים גם העלינו פה בכל. אחלה. אז בואו נמשיך, ואני רוצה לשאול אתכם עם כמה תיאורים הזדהיתם, עם כמה משפטים הזדהיתם מבין כל ה-14. אתם לא חייבים לענות, אבל זה מעין איזשהו שאלון לשיקוף עצמי. זה שאלון שבעצם ככה מנסה לזהות סימפטומים של שחיקה, ובמבט לאחור, האם סימנתם יותר משפטים ממה שחשבתם שתסמנו? אז שתי השאלות, עם כמה תיאורים הזדהיתם, והאם זה יותר מהכמות שחשבתם שתזדהו איתה. אני חייב לומר שבאופן אישי שלי, באמת יש עוד כל מיני הגדים שאני הייתי מוסיף, מודרניים יותר, כמו הלוואי והייתי יכול להקדיש את חיי רק בשביל הפעילות למען בעלי חיים, הלוואי והייתי יכול להרשות לעצמי לעבוד בעמותה, להיות מסור יותר. אני לא יכול להרשות לעצמי, אולי אני צריך לתרום יותר. רק אנשים מקצועיים יכולים אולי לעבוד בפיתוח תחליפי מזון, מה אני יכול לתרום. ובאמת כל הסימפטומים האלה הם סימפטומים של שחיקה. ושאלתם פה לא פעם אחת, וזה בסדר אם הזדהיתם עם הרבה משפטים, אני חושב שזה משהו שכולנו יכולים להזדהות, תסתכלו על הצ'אט כמה כולנו פה מזדהים עם יותר ויותר מהמשפטים האלה, וכולנו באותה הסירה, אל תשכחו את זה. אז נעבור קצת על כלים להתמודדות עם הסימפטומים האלה, אוקיי? איך טוענים את חשבון הבנק הרגשי, ואני רוצה גם לתת לכם עוד מטאפורה אחת, בנוסף לחשבון בנק נפשי, למערכת חיסונית. כולנו מדברים הרבה פעמים על מערכת חיסונית פיזיולוגית, נכון? שיודעת לחסן אותנו מפני מחלות כמו שפעת, כמו קורונה, הלוואי ואנחנו נוכל להתחסן מהקורונה או מכל המחלות. להרבה אנשים יש אלרגיות, שזה תגובה של המערכת החיסונית, אבל אנחנו לא מדברים ולא מתעסקים כמעט בכלל במערכת החיסונית הרגשית שלנו. אוקיי? המערכת החיסונית הרגשית היא בעצם שומרת על החוסן הנפשי הרגשי שלנו. בדומה למערכת החיסונית הפיזיולוגית, היא מונעת מצבים רגשיים קשים, אוקיי? ובמידה ואנחנו חולים, אוקיי? חולים בשחיקה, אז אנחנו יכולים להתעורר או להחלים בצורה מהירה יותר, בצורה בריאה יותר. ולעומת זאת, כשהמערכת החיסונית שלנו היא חלשה, אז אנחנו יותר חשופים לפגיעות, כמו באמת תחושות של חוסר אונים, לפעמים אפילו דיכאון, או באמת
כל הסימפטומים האלה של, של שחיקה ושל חוסר רצון לפעול, חוסר מוטיבציה וכולי. אז איך אנחנו איך אנחנו בעצם נשקיע במערכת החיסונית הרגשית? רק דגש אחד לפני שנתעסק בשאלה הזאת, דגש אחד נוסף. שהמערכת החיסונית שלנו בתור טבעונים היא שוב, היא חשובה, ואני נותן את הדגש הזה שוב, כי בדיוק כמו שחלקכם אמרתם, ובדיוק כמו ההרצאה הקודמת, לפעמים אנחנו חשופים למידע מאוד מאוד קשה, למידע שהוא טראומטי אפילו, מזעזע, או למצבים נורא קשים וקשה להתמודד איתם. ולכן אנחנו, על אחת כמה וכמה, כפעילים, כטבעונים, כעדים, אוקיי? כאנשים שעושים מה שנקרא bearing witness, נושאי עדות, שהם נושאים את העדות לזוועות האלה, אנחנו צריכים להשקיע יותר במערכת החיסונית שלנו, ולא לאפשר לה, ככל האפשר, להיות חלשה. אפשר להגיד משהו? כן, בטח. אני חושבת, זה ישר למה שאתה אומר כרגע, אני חושבת שחלק מהעניין זה להיות, אני לפחות, מזועזעת, לא רק מעצם העניין של מה שאני רואה, אלא זה מזעזע אותי שזה לא מזעזע. זה גומר אותי. אנחנו נדבר ממש עוד כמה דקות גם על זה. אבל אני מאוד מבין, גבריאלה, זה אחד הדברים אולי הכי קשים, אוקיי? תודה על השיתוף. אז איך מחזקים את המערכת החיסונית הרגשית, אוקיי? אז אני אתן פה כל מיני שלל של טיפים וכל מיני דברים שאני חושב שיכולים לעזור. אז נתחיל בצפייה מוגבלת, בתכנים קשים, אוקיי? הרבה פעמים נתקלתי בחברים, טבעונים או בפעילים שאמרו שהם חייבים לצפות בסרטון מסוים או באיזשהו תחקיר שעכשיו יצא, כי אחרת איך הם יסבירו? או מכל מיני סיבות אחרות, כמו אני חייב לדעת, או זה מדרבן אותי, זה נותן לי אנרגיה לפעול, אני מציע להפחית, או אפילו לא לצפות בכלל. חבר'ה, אתם טבעונים, צמחונים, אתם יודעים את הדברים האלה, תפחיתו, אוקיי? תגבילו את עצמכם, או תצפו בצורה מבוקרת, אבל פחות. ומותר לנו לא לצפות בתחקיר או בסרטון מזעזע בפייסבוק, זה לאו דווקא עוזר לבעלי החיים כשאנחנו מזדעזעים ונחלשים, אוקיי? זה לאו דווקא עוזר להם. אז אפשר לא לצפות בסרטי וידאו קשים, או לפסוח על הרצאה כזאת או אחרת שהיא קשה לנו, או על חלק בהרצאה, אוקיי? זה ממש לגיטים. להבין שחלק מההתנגדויות של אנשים בהסברה, הן לא התנגדויות אישיות כלפינו, אוקיי? הן חלק מהתרבות הקרניסטית שאנחנו חיים בה. זה לא אישי, אין לנו מה להיעלב, זה פשוט חלק מהתרבות, אפילו אפשר לומר, מעוותת באופן מסוים שאנחנו חיים בה. אוקיי? אגב, זה נכון גם לגבי תופעות חברתיות אחרות. כשאומרים לגברים, מה זה לא מאצ'ו, או מה אתה מחובר לצד הנשי שלך, זה בגלל שהחברה שלנו היא חברה, היא עדיין לא חברה מתוקנת, והיא חברה שיש בה הרבה בעיות, ואומרים את זה לבנים, כי יש לפעמים סקסיזם בחברה, אז יש לפעמים גם סוגנות בחברה, או קרניזם לצורך העניין, כן? אל תרגישו כישלון אישי כשמישהו לא ישתכנע, אוקיי? לעבור לטבעונות. זה לא קשור אליכם. התפקיד שלנו הוא לזרוע זרעים. אנחנו לא יכולים לתבען אנשים, אנחנו לא יכולים להמיר אנשים, התפקיד שלנו הוא לזרוע זרעים, להיות דוגמה אישית, לדבר כשאפשר וכשזה נכון וראוי, אבל זה לא תלוי בנו אם מישהו עושה בחירה כזאת או אחרת, וזה ממש לא יעזור אם ניקח את זה על הכתפיים שלנו. בני אדם הם יצור מורכב ומלא סתירות פנימיות, אוקיי? העולם הוא לא שחור ולבן, וגם אנשים טובים עושים דברים לא טובים, אפילו רעים. וזה נכון לכל כך הרבה דברים, אוקיי? אנחנו לא מושלמים, גם המשפחות שלנו, בני המשפחה שלנו והחברים שלנו לא מושלמים,
מציע פחות לשפוך ויותר להיות שם בשביל אנשים, ולהבין באמת שבין אנשים הם לא טובים אם הם טבעונים ולא טובים או לא יודע מה אם לא מזדעזעים או משהו כזה. לכל אחד ואחת יש את, לפעמים את הזמן הנכון ואת הסיטואציה הנכונה, וזה באמת לא רק נכון, זה גם יעשה לנו טוב לאמץ את ההשקפה הזאת. אז צריך לשמור גם על אופטימיות זהירה ולעשות מה שאנחנו יכולים במידה. עוד על איך מחזקים את המערכת החיסונית הרגשית, אז באמת כל יום לעצור, לנוח, להטעין מצברים, לעשות דברים שמניחים את דעתנו, בין אם זה אפילו לצפות בסדרה מסוימת בלילה, תנו למוח קצת להתעברר, לשכוח מהיום. לא לנסות להיות פרפקציוניסטים, אף אחד לא מושלם. זה נורא מעייף לנסות להיות מושלם, ולפעמים בשיחות הסברה בודקים אותנו בתור טבעונים, שואלים אותנו מה עם הילדים בסין, או מה עם הפלאפון שלך, אז זה נכון, אנחנו לא מושלמים, ואף אחד לא מושלם, וזה בסדר, וכולנו פה עושים את מה שאנחנו יכולים, ולא אומרים, זה רף מסוים, כולם צריכים להיות מעליו, זה לא נכון. והרבה טבעונים או צמחונים נתקלים לפעמים בכל מיני שאלות מוסר של איך אני יכול להאכיל את החתולים שלי באוכל בשרי. אין לשאלות האלה תשובות טובות, פשוט להבין שאנחנו יכולים, שאנחנו נולדנו לעולם מורכב, שיש בו הרבה הבלות, ומה שאנחנו מנסים זה להיות יותר טובים, ובאמת בואו ננסה לסגל חוסר ביקורתיות כלפי עצמנו, ולקבל את עצמנו על החוזקות ועל החולשות שלנו, כי אנחנו לא מושלמים וגם אף אחד אחר לא מושלם. לשמור על קשר טוב עם אנשים ועם סביבה חברתית שמעריכה אותנו ואנשים שרואים אותנו, זה לא חייב להיות אנשים טבעונים. הרבה פעמים אנשים טבעונים וצמחונים אחרים מאוד מבינים, אבל הרבה פעמים אנשים אחרים גם יכולים להיות מה שנקרא בני ברית, vegan allies. יכולים להיות אנשים שמבינים אותנו, הם לא צריכים להיות טבעונים, אבל הם אנשים שיכולים להיות שם איתנו, בשבילנו, בחוויה, להכיל אותנו, ואנחנו צריכים לטפח מערכות יחסים בריאות כאלה. מערכות יחסים שהן מענות, מעצימות, תומכות בנו, ולא שכל דבר אחר, כמו מדכאות או מקטינות אותנו, חס וחלילה. לקבל תמיכה ועזרה בסדנאות, וככה גם אפשר להכיר את אותם החברים, להקיף את עצמנו בסביבה נעימה, עם חברים תומכים, ולהורים מבינינו יש את קבוצת ההורים, הורים טבעונים, ויש גם מעגל טבעונים אקטיביסטים, שזו קבוצת תמיכה לטבעונים. אני רוצה לשים לכם עכשיו קישור בצ'אט של הקבוצה הזאת, אתם מוזמנים להצטרף אליה. לתרגל התבוננות, באופן יומיומי אפשר לשים לב למחשבות שלנו, לרגשות, לתחושות בגוף, ולהתבונן גם באופן רחב יותר, לשים לב לצרכים שלנו, להכיר את עצמנו יותר טוב כדי שנדע לזהות ולטפל בשחיקה. שנייה, אני אשים את הקישור לכולם, כי ראיתי שאני לא יכול שאני לא שמתי אותו לכולם, עכשיו אשים אותו לכולם. הנה הקישור לקבוצת הפייסבוק מעגל טבעונים אקטיביסטיים. אז איך אפשר גם באמת להתבונן על הצרכים שלנו ולעשות איזשהו תהליך? אז אפשר לעשות, לתרגל מדיטציה, להיכנס לטיפול, כדי באמת קצת להתחבר יותר לצרכים שלנו, לוודא שאנחנו מספקים לצרכים שלנו מענה, לכל הצרכים שלנו, בין אם זה פיזיים, רגשיים, אינטלקטואליים, רוחניים, וכל הצרכים שאנחנו מגלים שיש לנו. לתרגל מדיטציה, מיינדפולנס. יש כל כך הרבה היום מחקר עשיר שמגבה את היתרונות ובאמת את הבנפיטס שיש לתרגול מדיטציה. לא חייבים פה בתמונה בים, לא חייבים בלבוש לבן, ולא חייבים בתנוחה מסוימת. אפשר לעשות מדיטציה עם אפליקציות כמו Calm או Headspace, 10% Happier. מי שכבר מנוסה או רוצה להעמיק, אפשר ללכת לרטריטים, בין אם זה סופש, או בין אם זה קורסי ויפאסנה. אני אישית מתרגל וזה עוזר לי מאוד. כשג'יימס אספי, הוא טבעוני ופעיל מאוסטרליה, היה כאן בישראל בקונגרס שוויגן פרנדלי ארגנה, הוא אמר בהרצאה מאוד
מעוררת השראה שהפעילות שלו זה בשביל בעלי החיים, והמדיטציה זה בשבילו. אז זה נחרט לי ככה בראש, וגם מאוד עזר לי לשמר את תרגול המדיטציה היומי שלי. להתמקד במה שיש, להביע הכרת תודה. זה מחזק מאוד את התחושות הטובות בחיים ומעלה את רמת השמחה. אנחנו צריכים להתמקד במה שיש, לא במה שאין. ואם נחשוב לרגע איזה בני מזל אנחנו, סך הכל, שנולדנו, בזמן שנולדנו, אוקיי? ובמקום שנולדנו, יחד עם כל התלונות ויחד עם כל הבעיות, בסך הכל, אם מסתכלים על כל העולם ואם מסתכלים על כל הטיימליין ההיסטורי שאנחנו יודעים עליו, אנחנו ממש בני מזל. אני יכול להגיד על עצמי ואני יכול להניח שהרבים מכם יזדהו, יש לי סך הכל בית, אני יחסית בריא, אני מצליח להמיר את הכישרון שלי בכסף ולקנות אוכל, יש לי כישרונות, יש לי חברים, יש לי סביבה שיכולה לתמוך בי, זה לא מובן מאליו כל הדברים האלה. ואני מציע לכם להתבונן ולהוקיר תודה על הדברים האלה, כי יש המון אנשים בעולם, המון אנשים שהיו ויהיו, וכרגע יש המון אנשים שאין להם את הדברים האלה. תחשבו איזה בני מזל אנחנו לפעמים, ובהקשר אפילו יותר ספציפי שלנו, איזה בני מזל אנחנו שאנחנו יכולים לפעול כדי למנוע סבל של בעלי חיים ולהציל בעלי חיים. זה בעיניי מאוד מאוד מחזק. להרשות לעצמנו לא להיות הטבעוני הידוע בכל אירוע חברתי. לא תמיד יש לנו את הכוח והרצון להתמודד עם שאלות כמו מה היית עושה לי בודד? או מאיפה את מביאה את החלבון? נכון, השאלות הנחמדות האלה. ולא תמיד כשאנחנו הולכים לארוחה משפחתית או לאירוע חברתי או מה שזה לא יהיה, לא תמיד בא לנו. באמת שלא תמיד בא לנו. אני יודע שלא תמיד בא לי, ולכן אני יודע שהרבה פעמים גם לאנשים אחרים לא תמיד בא. ולפעמים זה עודף אותנו, גם אנחנו מנסים להימנע מזה, אבל אני רוצה להגיד לכם, תרשו לעצמכם לא להיות הטבעוני הידוע בכל האירוע, בכל אירוע חברתי, ומה אפשר לעשות במקום? אפשר פשוט לענות לבן אדם או לבת אדם ששואלת, ממש אני שמח ששאלת, אני פחות רוצה לענות על זה עכשיו, אפשר את הפייסבוק או את הוואטסאפ שלך כדי שנדבר, אני אשמח לדבר איתך על זה אחר כך, אני מעדיף פשוט לא עכשיו, זה סבבה? ואני בטוח שכל בן אדם יענה בכן ובשמחה ויבין. אז תרשו לעצמכם להיות גם פשוט לאו דווקא הטבעוני, אלא להיות עוד בן אדם כמו כולם. ומה כדאי לא לעשות? אחרי שדיברנו על מה כדאי כן לעשות, וזה עלה פה קצת בצ'אט, לא להיות מעורבים בוויכוחים בפייסבוק. בעבר היו גם הרבה מריבות, שיימינגים, סכסוכים, ובאופן כללי באמת כל דבר שמרוקן את חשבון הבנק הרגשי שלנו, והוא לא אקטיביזם, פשוט לנסות להימנע ממנו, ככל האפשר. אוקיי? זה נורא מרוקן, וזה בדרך כלל לא כל כך אפקטיבי אם בכלל. אנחנו צריכים לזכור, לשמור על חשבון הבנק שלנו, ואנחנו צריכים לזכור שהאקטיביזם והפעילות שלנו והטבעונות שלנו זה ריצת מרתון. אנחנו רוצים לעשות המון, יש לנו המון עבודה לעשות בעולם, וכמו בריצת מרתון, מי שמכיר, אנחנו מתכוננים אליה המון זמן, אנחנו מתאמנים, אנחנו לומדים, וכשבאים לריצת מרתון, לא רוצים ספרינט על ההתחלה, רצים בקצב מסוים כדי לשמור עליו לאורך כל המרתון. קצב אחיד כדי להגיע למטרה. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לפרוש באמצע. אז שוב ככה כמה נקודות לסיכום, איך להיות פעיל אפקטיבי, לתת עדיפות ותשומת לב לפעילות בת קיימה ולאיך לשמור על עצמנו. אוקיי? אפשר גם לא ללכת לכל פעילות, היום יש הרבה פחות פעילויות בגלל הקורונה, אז אם יש הפגנות, אז לא ללכת לכל הפגנה ולהרגיש עם זה בסדר, ללמוד לדעת מתי לומר לא, לשמור על עצמנו, ללמוד מה הגבולות שלנו, מה החוזקות שלנו, ולהשקיע אנרגיה בעצמנו. אנחנו המשאב הכי חשוב שיש לבעלי החיים. לא כסף, המשאב האנושי, זה המשאב הכי חשוב שיש לבעלי החיים במהפכה הזאת שאנחנו מנסים לעשות בעולם.
ולהעלות את המודעות העצמית לנושא הזה שאנחנו מדברים עליו היום. אוקיי? האם אני שחוק? לשאול את עצמנו. האם אני שחוק? האם אני שחוקה? האם אני יכול להמשיך לעשות את מה שאני עושה לאורך זמן? אוקיי? אז קחו את באמת את הרשימה הזאת, אפשר גם לקחת את הרשימת שאלות והגדים שדיברנו עליה בהתחלה, כדי לבדוק אם אתם שחוקים. קחו את הטיפים האלה, אני רוצה כמה דקות לפני סיום באמת לומר תודה. תודה לכם על מה שאתם עושים ועושות, על הבחירה הזאת שהיא כל כך לא מובנת מאליה, להיות טבעונים, להיות טבעוניות. להימנע כמה שיותר מפגיעה בבעלי חיים, ללכת נגד הזרם, נגד הקונפורמיזם, ולא להיות עם הנורמה החברתית. אני רוצה להודות לכם על זה שאתם כאן היום, מנסים לשפר את הפעילות שלכם ואת האפקטיביות שלכם, לקבל כלים כדי להצליח ולהגן על בעלי חיים. זה בעיניי ממש מחזק ומעורר השראה. ואני יודע כמו... נראה לי כמעט כל אחד כאן בהרצאה, שזה לא קל. זה יכול מאוד מאוד לייאש הרבה פעמים. לחיות בעולם הלא טבעוני הזה, ולפעמים זה נראה בלתי אפשרי, נראה רחוק מהמציאות, אבל, כמו שאמר נלסון מנדלה, זה תמיד נראה בלתי אפשרי עד שעושים את זה. אז תזכרו את זה, תשמרו על, גם על, על עצמכם ותשמרו על תקווה. ותשמרו גם על, על, על אנרגיה חיובית, על אופטימיות, אוקיי? תזכרו שאנשים היו רוצים להצטרף להיות חלק מהקהילה הטבעונית, אם הקהילה הטבעונית היא באמת תהיה מכניסת פנים, מאירת פנים, ולא מאוד אקסקלוסיבית ושמה איזשהו רף. תודה רבה על כל המילים, עוד שנייה אחת, עוד לא סיימנו. וכשאנחנו באמת נהיה גם יותר מאוזנים ופחות שחוקים, יותר שמחים, יותר אופטימיים, נוכל לנהל חיים מענים יותר, מספקים, משמעותיים, בעלי גם ערך ומשמעות וגם השפעה שאנחנו נרגיש אותה יחד עם איזון מסוים. ותודה אחרונה על החמלה. על הרגש הגדול הזה שמציף פה את הלבבות של כולנו, אני מניח. תודה על החמלה שלכם. העולם זכה באמת באנשים שמלאי חמלה, ואנחנו תמיד מייחצנים את החמלה הזאת, ורוצים שעוד אנשים יפגינו את הרצון הטוב הזה לעזור לאחרים, לבעלי החיים, נכון? אומרים, תראו חמלה. ובואו פשוט לא נשכח לגלות גם חמלה לעצמנו. תודה רבה לכם. ונדמה לי שעכשיו אנחנו נעבור לשאלות. אם יש כאלה? כן, זה קשה להתמודד עם גם בפן האישי. זאת אומרת, בפן האישי זה עם האנשים שקרובים לנו, ואני יודעת שזה מאוד מבאס אותי, ומאוד כואב לי, ממש כואב לי בלב, שהבן שלי או אחותי, כן, או מצד אחד מגדלים בעלי חיים, ומצד שני באיזשהו מקום מנותקים מהסבל הזה, ובעיקר הבן שלי שספק שהוא יודע הכל, ואני לא יודעת למה הוא בוחר בזה. אז אם ירשה לי לומר, גבריאלה, באמת שנייה אולי לקחת צעד אחורה של צניעות. אני לא מכיר כמעט, אני לא מכיר מישהו שנולד טבעוני. גם אנחנו לא היינו טבעונים, ואני גם ידעתי הכל לפני שנהייתי טבעוני, ואני יודע שגם רבים מאיתנו כאן. עובדות לא עושות את זה. אי אפשר לצפות מאנשים לדעת ולעשות את מה שאנחנו עושים. לכל אחד ואחת יש את הדרך שלה ואת הזמן שלה. אנחנו ברור שאנחנו מצפים מבני משפחה וחברים קרובים להשתתף בהשקפת העולם שלנו. אבל אני אומר, לקחת שנייה צעד אחד אחורה של צניעות, התפקיד שלך, את עושה כל כך הרבה. את כבר נגד הזרם, את כבר טבעונית בעצמך או צמחונית. כל מה שאת יכולה וצריכה לעשות זה לזרוע זרעים, זה להיות הדוגמה הטובה. זה להיות מענה, אם הם שואלים שאלות, זה יבוא להם. זה יבוא,
במוקדם או במאוחר, יכול להיות שבוע, יכול להיות 10 שנים, יכול להיות שלא, אבל כל מה שאת יכולה וצריכה לעשות זה לזרוע זרעים. זה לא התפקיד שלנו, ויהיה קשה מאוד לצפות מכל האנשים שקרובים אלינו, פשוט לאמץ את אורח החיים שלנו. אז לקחת את זה קצת בערבון מוגבל. אם הלינק לא תקין לקבוצת הפייסבוק, זה באמת כנראה שהקבוצה היא באמת פרטית. אפשר לצרף אותי בפייסבוק ואני אזמין אתכם לקבוצה, אפשר לשאול בין טבעונים על הקבוצה הזאת, והקבוצה די נפוצה, אז קוראים לי חן כהן בפייסבוק, C-H-E-N, C-O-H-E-N, אני אכתוב פה את השם שלי ותזהו אותי כנראה לפי התמונה, אתם יכולים להוסיף אותי בפייסבוק, אני אשמח לצרף אתכם לקבוצה, זה הפתרון כרגע שחשבתי עליו, או שתשאלו על הקבוצה כל חבר פייסבוק אחר שיש לכם ויצרפו אתכם. אז אם אין עוד שאלות... העניין הזה שאמרת לגבי הדרך, שכל אחד יש את הדרך שלו וזה, וזה ברור, כן, גם אנחנו עברנו דרך, אבל אתה יודע, אם אני לוקחת את זה בתור הדוגמה, כן, למה שאני רוצה להעביר כרגע, זה שהיו פעם עבדים, אוקיי? וזאת הייתה הנורמה, עד שמישהו קם ואמר, אוקיי, רק שנייה, זה לא בסדר, וזה קרה משפחות, וזה באיזשהו מקום על אותו משקל, כי זה בעיקרון לפגוע במישהו אחר ולהפוך את זה לנורמה. אז אתה מצפה מאנשים שקרובים אליך, שהם יראו את הפגיעה הזאת, זה לא משנה כרגע אם זה עבדים, או שזה בעלי חיים. כן, אז תודה גבריאלה. זה נכון ולא נכון, ואני כאילו... דווקא לא בטוח שהייתי רוצה להיכנס לזה, שוב, חשוב לזכור שמה שאנחנו רואים, אף אחד אחר לא רואה כמונו. החוויה האישית שלנו, דרך העיניים שלנו, היא לא החוויה שכולם רואים, ולא כולם יסכימו עם ההשוואה של עבדים ובעלי חיים. אני בטוח שאתה מצטע... זאת סתם דוגמה ש... בסדר. אבל עדינות, מתינות, איזון, ובאמת גם... פחות לצפות ולשפוט, פשוט להיות מה שאנחנו רוצים, כמו שגנדי אמר, להיות השינוי שאנחנו רוצים לראות בעולם. זו הצעתי וברור שזה קשה, בגלל זה נתתי פה גם טיפים לאיך להתמודד עם הקושי הזה. אני מאוד ממליץ להצטרף לקבוצות התמיכה, אני מאוד ממליץ להמשיך לדבר את השיח ולמצוא עוד אנשים שחווים את אותה חוויה. בואו ניתן הזדמנות גם לעוד אנשים, אם רוצים לפתוח את המיקרופון, או לשאול שאלות בצ'אט, או לומר מילים. אפשר רגע? כן, שומע. שומע אותי? כן. היי, אורנה. היי. רציתי לדעת אם זה נכון להפסיק להגיע לארוחות משפחתיות. אני יכולה להגיד לך שבארוחת החג האחרונה, אחרי שהייתי בכמה וכמה ארוחות, פשוט נשברתי. המראות, הריחות, כדי מה שאני רואה באמת אחרים לא רואים, רק אני ועוד קרוב משפחה די רחוק טבעוני, מכבדים אותנו, מכינים לנו תמיד מנות טבעוניות, אבל מסרבים לראות מעבר לכך, ואני פשוט התמוטטתי. וזהו, והחלטתי שאני יותר לא עושה את זה לעצמי, ואני לא מוכנה להגיע יותר לארוחות משפחתיות. ואז, אתה יודע, יש את הלחץ, מה אתם קוראת את עצמך מהמשפחה, בשביל הטבעונות שלך, המשפחה, הטבעונות יותר חשובה לך מהמשפחה, אתה יודע, וגם עם זה קשה להתמודד, אני בדילמה מאוד גדולה. אבל פשוט אחרי שיצאתי מאותה ארוחה, נשבעתי שאני לא עושה את זה יותר לעצמי. סוגיה כל כך ידועה, ואני בטוח שרבים מאיתנו פה מזדהים איתך, אני מזדהה איתך, כאב מאוד מאוד מוכר. תראי, אני לא בטוח אם יש אמת אחת. אני לא חושב שיש מה נכון ומה נכון ומה לא נכון לעשות, בטח לא לכולם. זה מאוד תלוי סיטואציה, דינמיקה משפחתית, הסיטואציה המשפחתית היא תמיד מורכבת דייה, ועוד להוסיף את הטבעונות, אז תמיד זה מציף.
אני חושב שאנחנו צריכים פשוט לעשות את השיקול, האיזון, את השיקול והאיזון בין כמה אנחנו רוצים להיות שם, באמת כדי להיות דוגמה אישית, ולבין כמה אנחנו מסוגלים להיות שם רגשית, וכמה זה יגבה מאיתנו מחיר. אם את במצב שזה לא, שזה גובה ממך מחיר משמעותי, הייתי מציע להימנע, ולנסות להסביר, באיזשהו מקום להתגונן, לנסות להסביר לבני המשפחה שזה פשוט קשה לך. זה לא כי את מחרימה אותם, זה לא כי את מעדיפה את הטבעונות על המשפחה, זה כי זה באמת פשוט קשה לך. היית רוצה להיות שם, את מאוד אוהבת את בני המשפחה שלך, אני בטוח. את מאוד רוצה לבלות איתם את החגים, אני רק יכול להניח, אבל באמת, את עושה פה איזשהו מקום ויתור שזה לא קל לך. ככה זה נשמע, שזה לא קל לך. את עושה את זה מתוך לית ברירה, ולא מתוך בחירה לוותר עליהם. ואפשר גם לפעמים לעשות דברי ביניים, להגיע לפני, או אפילו, או יותר פרקטי בעצם זה להגיע אחרי הארוחה, ורק לבלות איתם בלי אוכל. אפשר לנסות לקבוע בלי אוכל, או אפשר להגיד להם, אוקיי, בואו פעם אחת אליי, אני אכיל אוכל טבעוני, או נצא למסעדה טבעונית, או משהו כזה. כל מיני דברי ביניים, אני באמת חושב שקשרי משפחה הם חשובים, וזה נורא מורכב, ברור לי. צריך להתמודד עם המצבים האלה לפעמים. זה לא, לא קל ולא פשוט. אני מקווה שעזרתי באיזושהי מידה, אורנה, ותודה על השאלה. תודה רבה לך. באמת כמה חברים טבעונים הציעו לי אולי את הגיל הקינוח, כן. אחרי ש... אז כן. תודה. כיף. עוד שאלות אחרונות או תגובות אחרונות לפני שנסיים? כן, יש לי המלצה פה לאנשים. אוקיי. לי יש קבוצת חברים קרובה, שישה אנשים, שאני עכשיו טבעוני, אבל לפני משהו כמו 5 שנים, אחד מאיתנו בחר לעשות אורח חיים טבעוני, והוא לא, הוא באמת עבר שלב ראשוני של הטפה, והוא לא בא לארוחות שעשינו, ומאוד החרים אותנו, וכל מה שאנחנו הכרנו מטבעונות, זה הצד השלילי הזה של בן אדם כועס, ובן אדם שמחרים אנשים, ובן אדם שמגביל את עצמו, או גם אם הוא מגביל את עצמו, בסוף הוא מוגבל. ואז הוא ירד מזה, ופשוט המשיך, הקטע שהוא שור, הוא בן אדם חזק, הוא בן אדם גדול, הוא ממש, כשמסתכלים עליו, הוא נורא שובר כל סטריאוטיפ, ואם מוציאים מזה את העטפה, רואים בן אדם שהוא שגריר, לא כמטיף, אבל כעצמו, הוא פשוט איש חזק, רגוע ובריא, שמצליח לקיים את האידיאולוגיה הזאת, לא ממקום שלילי, אלא ממקום חיובי. והחיוביות הזאת נורא מושכת. ודווקא אחרי שהוא הפסיק לדבר איתנו על זה, בלי ששאלנו, זה פתח לנו מקום לשאול, להתעניין ולקבל תשובות, גם אם לא אהבנו אותן, גם אם כן, לפחות היה מקום לשיח. זה טפטף לנו לאט לאט, עכשיו באמת אני ועוד אחד נהיינו טבעונים, אחד היה צמחוני 3 שנים, אחד מאיתנו מפחית. זה מאוד השפיע. תודה רבה, ניר, אחלה טיפ, כן, להיות חיוביים, להיות מזמינים, להיות הבן אדם שאתם הייתם רוצים לפגוש כטבעוני. שזה משפט, לא יודע אם אני אומר אותו נכון, אבל לגמרי. סיפור באמת מקסים ומעורר השראה. תודה, ניר. בכיף. טוב, אז אם אין עוד שאלות, נראה לי שנסיים. תודה רבה לכולכם שהגעתם ליום השני של הכנס. אני מקווה שממש נהניתם והשכלתם ולמדתם, ושתממשו את הכלים שקיבלתם כאן למען בעלי החיים, למען עצמכם, תזכרו, גם למענם וגם למעננו. גם מחר ומחרתיים מתקיים האירוע עם עוד תכנים... מחר, סליחה, נכון, מחרתיים אין עוד אירוע לצערנו. התקיים האירוע עם עוד תכנים מעשירים וחשובים, ואתם ממש מוזמנים להגיע. ההרצאה של היום, שתי הרצאות, יעלו ליוטיוב לכל מי שירצה לצפות, בטח ייקח לנו כמה ימים. לינק יישלח לכם לכל הנרשמים בעצם, תוך כמה ימים. וגם, בנוסף, משוב יישלח אליכם למייל, ממש עוד מעט, ונשמח ממש שתענו עליו, כדי שנוכל להמשיך ולהשתפר לפעמים הבאות, לעשות בשבילכם, לעשות בשביל בעלי החיים. תודה רבה ולילה טוב.